המפגש הראשון של הבוקר, מיכל בסן, מי שמתעניין בהרצאות, התקצירים של הרצאות נמצאים באתר מיוחד של הכנס שנפתח, כל מי שנכנס לאתר אגדה שמאלית נמצא את בדף העילויים כנס מרקס, ושם יש קישור ישר לאתר המיוחד של הכנס, יש שם תקצירים, גם התקציר של מיכל. אנחנו מקווים שהמרצים השונים ישתפו פעולה וגם ישלחו את ההרצאות בכתב על מנת שנוכל לפרסם אותם. הערב כבר תתפרסם הרצאה של אתמול של דב חנין. זאת אומרת שמי שלא היה אתמול ורוצה לדעת מה דב חנין אמר, ההרצאה שלו כבר תתפרסם הערב באתר אגדה שמאלית. אנחנו מקווים שככל שהמרצים ידעו את הרצאותיהם, אז ככה אנחנו נוכל במשך השבועות הקרובים לפרסם את ההרצאות באתר אגדה שמאלית. ולכן, שוב, מי שרוצה, מי שלא הקשיב, מי שרצה להעביר את המסר למישהו או מישהי אחרת, יכול כמובן לפתוח את האתר. לאחר מכן, יש לנו בנצי לאור, שהוא איש הייטק, בוגר פילוסופיה ופעיל חברתי, שעסוק בציונות, הוראות שימוש, ולבסוף, יובל דרייר שילה, שהוא פעיל במפלגה הקומוניסטית ובחדש בירושלים. הוא לומד תכנון אורבני, תכנון עירוני באוניברסיטה העברית, שעסוק בזהות בזכויות הדיינים בתהליכי התחדשות עירונית. אז אני מקווה ש... לא, אני בטוח כבר, לפי התקציבים שזה מאוד מעניין. אז נתחיל עם מיכל, בבקשה. תודה. אני מיכל, ב-20 דקות הבאות אני הולכת לדבר איתכם על תעדוף ליקויים, מה זה, האם זה קיים, האם כן, מה המשמעויות של זה, איך תעדוף ליקויים משפיע על חיי היום, ומה ראוי שתהיינה ההשפעות שלו על המדיניות. ב-1983 אמרה אודרי לור את המשפט הבא: בתוך הקהילה הלסבית אני שחורה, ובתוך הקהילה השחורה אני לסבית. כל מתקפה על נשים שחורים הוא סוגיה גאה, מפני שאני ואלפי נשים שחורות מלוות חלק מהקהילה הלסבית. כל מתקפה נגד לסביות וגייז הוא סוגיה שחורה, מפני שאלפי לסביות וגברים גאים ושחורים. לכן אין היררכיה דיכויים. מה זה בעצם אומר? זה אומר שהדיכוי שממנו עוד לא סובל הוא בעצם... אין דיכוי אחד עדיף על דיכוי אחר. לא הדיכוי שממנו מסובלת כשחורה לא עדיף על הדיכוי שממנו מסובלת כאישה, או על הדיכוי שממנו מסובלת כלסטי. גם וגם וגם. לכן אף דיכוי לא עובר או עדיף או באיזשהו, לא יודע, איזושהי קונסטלציה גובר אחר. אין היררכיה דיכוי. האם זה באמת המצב? בואו נבדוק. הגרף הבא מציג את היחס בין מספרי התמותה מחולי לבין הכספים של כל חוק שהחולי הזה מגייס בתרומות לצרכי מחקר, טיפול ומניעה. כפי שאתם יכולים לראות מימין, מחלות לב הן אחראיות למספר הקורבנות הגבוה ביותר בארצות הברית. משמאל לעומת זאת מתרחב סרטן השד, עם רף ההכנסות הגבוה ביותר. המחלה שפוטלת הכי הרבה אנשים היא בהחלט לא המחלה שמגייסת הכי הרבה כסף. כלומר, בפועל יש תיעדוף לטיפולים. בפועל, אם את חולה בסרטן השד, הסיכוי שלך להיות מאובחנת בזמן ואז לקבל טיפול יעיל עולה על זה של אדם שסובל ממחלות כאלה. מה שזה אומר, שיש תיעדוף לטיפולים. תיעדוף לטיפולים הוא מצב חברתי שבו דיכוי אחד שווה יותר מאשר דיכוי אחר. דבר בא לי לביטוי והפצעת משאבי החברה לכסף, תשומת לב, התגייסות לטובת הקבוצה המדוכאת, וזה מה שזה אומר בואו נבדוק איך דבר שזה בפועל. אני אבדוק את זה באמצעות השוואה בין שתי קבוצות שלכאורה מצבים מגיעות לאותה נקודת קבוצה, אבל בפועל המצב שלהן שונה. הטבלה הבאה מראה את נקודות הדמיון בין הקהילה ההומו-לסבית בשנות ה-70 לבין קהילת חולי הנפש. כשאני מדברת על חולי הנפש, אני מדברת
מדברת על מחלות נפש מסתנות, ריצור, ריצור תרופתי, כלומר מניה דיפרסיה, סכיזופרניה ומצבים שונים של דיכאון. קהילות אלה חולקות את נקודות הדמיון הבאות. סטיגמה. הומוסקסואלים ולסביות נחשבו לטרופים מיניים, סוטים, בעלי תיאבון מיני מוגזם, ותויגו כפדופילים שעלולים להדביק את הסובבים אותם במחלה שלהם. גברים הומוסקסואלים תויגו ועדיין מתויגים כנשיים, כמי שמתלבשים בצורה נשית, בעלי מגירות נשיות, ומי שמרגישים נוח יותר בחברת נשים. נשים לסביות תוארו באופן גורף כגבריות, בעלות שיער קצר, סט התנהגויות גברי, ומי שמקיימות מערכות יחסים בדפוס סט סקסואלי בין נשים גבריות לנשים נשיות. מילה הומו וגם מילה לסבית שימשה ועדיין משמשת בכינוי גנאי על ידי הרבה ציבורים. לעומתם, כולל נפש היום בשנת 2015, עדיין מתפסים כאלימים בעלי אופן המציאות לקוי, מפגרים, מקוללים, לא אמונים ולא אחראים. הסטיגמה הזאת מופלת גם על ידי המשפחה הקרובה. כאילו חולי נפש סוחים, הורים שרצחו את הילדים שלהם, סימנים עוקבי ישראל, ואפילו אישה הכניסה אשר לקר את הנערה של הבנקים במצב הדעתה. חולי נפש היא בעצם תגית שאנחנו מכירים על כל אדם שאנחנו לא יכולים לפרש את התנגדות שלו בצורה רציונלית. אם ישנה אישה שעומדת וצועקת בקניון, ואנחנו לא מכירים אותה, אנחנו לא יודעים עליה שום דבר, אנחנו נוטמנית נקרא לה חולת נפש, פשוט בגלל שאנחנו לא יודעים למה היא מתנהגת כמו שהיא מתנהגת. סטייה מטה-נרטיב חברתי. למה הכוונה? האדם הממוצע, כמו שהחברה מספרת לנו, שהוא צריך לראות ולהתנהג מנהל אורח חיים מאוד ספציפי. וכמובן משתייך לקבוצות, אוכלוסייה מאוד ספציפיות. הוא לבן, נוצרי וסטרייט, בישראל יהודי אשכנזי ציוני, הוא מגייס לצבא בגיל 18 כדי לשרת את המדינה, יוצא לטיול הגדול, חוזר כדי ללמוד לתואר וכו' וכו'. ברגע שאינדיבידואל או אינדיבידואלית חורגים מהמטה-נרטיב הזה, זה גורר משבר אישי וגם משבר חברתי וכמובן תיוג חברתי. מישהו או מישהי שנפשלו לעמוד בציפיות החברה, בחור צעיר שבמקום לחזור מהצבא ולנסוע לחו"ל, מפתחים אליו קרב, אישה צעירה שהחליטה לצאת מהארון ולקיים מערכות יחסים מיניות ורומנטיות עם נשים במקום להתחתן עם גבר ולהביא ילדים לעולם, צפויים לעמוד בפני ביקורת מאוד קשה. למשבר הזה מתלווה גם משבר אישי, לנוכח הכישלון של אותו אדם לממש את הציפיות שלו מעצמו, וגם משבר חברתי, לנוכח הכישלון לממש את הציפיות החברה ברמת ההשפעה על ההתנהלות היומיומית. אין השפעה גם להומוסקסואליות וגם למחלת נפש על ההתנהלות היומיומית, זה לא מדבק, זה לא מפריע בתעסוקה. אין שיבוש של בוחן המציאות או שגרת החיים. הגדרות ב-DSM. גם במקרה של קהילה חולי הנפש וגם במקרה של הקהילה ההומולסית, מדובר הומוסקסואליות כמו מניה דיפרסיה ודיכאון תוארה לפני עשורים מרובים כמחלת נפש על ידי ה-DSM. ה-DSM זה מה שנקרא התנ"ך של הפסיכיאטרים, הוא ה-Diagnostical Statistical Manual of Mental Disorders, כלומר במדריך מחלות נפש, והתפקיד שלו ליצור שפה אחת וסט אחיד של קריטריונים לאבחון מחלות נפש. מ-1952, שנה שבה ה-DSM יצא לאור עד שנת 1953, ההומוסקסואליות תוארה כסוג של הפרעת אישיות סוציופתית. בפרט, תת סוג של הפרעת אישיות פסיכופתית בתוך הקטגוריה הרחבה יותר של הפרעות אישיות. ההכשרה יחידה לדיאגנוזה הזו של סטייה מינית, כלומר סקשואל דביאנס, היא
ההתנהגות המינית הרלוונטית תהיה ייחודית לסטייה המינית הספציפית ולא סימפטומטית לתסמונות רחבות יותר כמו סכיזופרניה ותגובות אובססיביות. סכיזופרניה לעומת קי, שקף, סכיזופרניה היא הפרעה נפשית קשה שבה ישנה פגיעה ביכולת להבין ולפרש את המציאות. היא באה בהזיות, במחשבות שווא וכן בהפרעות בהתנהגות ובדרך החשיבה. מחירי היציאה מהארון. ליציאה מהארון יש מחירים. חולה נפש שבוחר לצאת מהארון, כמו גבר או אישה גאים לפני 30-40 שנה, ובמקומות מסוימים, גם היום, כן, מתרחקות מיידית של חברים ובני משפחה, באפליה ומתן שירותים, באובדן תעסוקה ובפיטורים, גם ביחס מגרזל ובנושא ומקטין. חולי נפש, כמו גם נשים, מבוגרים, הומואים ולסביות, הם פנויים יותר, חשופים יותר לאלימות, הם יכולים יותר להידרדר לבנות ולשימוש בחומרים ממכרים. חברי הקהילה הגאה סבלו ועדיין סובלים במקרים רבים מאלימות משטרתית. חולי נפש סובלים מאלימות מוסדית במסגרת בתי החולים והמחלקות הפסיכיאטריות שהם מגיעים בעצם לטפל בהם. סיכום, האישיים של הפרטים בהם חורגים מהנרטיב הסיימיסטי או האינטרנטיבי המקובל. האוכלוסיות האלה הובחנו ותויגו על ידי המקצוע הפסיכיאטרי והחברים שלהם סובלים מסטיגמטיזציה שאין לה קשר למציאות ומאפליה שמחמירה את המצב שלהם. לאור כל אלו, חבריהם נאלצים להסתיר חלק מהותי מהזהות שלהם על מנת שלא לצלם מחירים אישיים, משפחתיים וחברתיים ודין. מאז מאומות סטומר, שנחשבו לעיריית הפתיחה של המאבק ה-GA, חלפו מים רבים בנהר, 46 שנים ליתר דיוק. קהילה הומו-לסבית רחוקה מאוד מהמקום שבו היא הייתה בשנות ה-70. היום, בשנת 2015, יש לנו נישואים גאים, החל מ-26 ביוני 2015, פסק דין היסטורי. קבע בית המשפט העליון של ארצות הברית, שנישואים חד-מיניים הם זכות חוקתית, תחת התיקון ה-14. וכך הכי נישואים חד מיניים בכל מדינות ארצות הברית, כל המדינות חברות השנה, שבהן ניסו בעצם עם כל מקור, כאילו על הקרובים ללשון. מצעדי גאווה, חינוך וסבלנות בקרב בני נוער, הוסטיסים ונוער מוסדים, נוער גאה שנאלץ לברוח מהבית, קווי הסברה, קווים חמים, מרכזים גאים, תוכניות שמדברות על חינוך לקבלת האחר, ועוד ועוד ועוד. לקהילה הגאה יש ייצוג בפוליטיקה, החל בחברי כנסת וכלה בעמותות ובארגונים פוליטיים שפועלים למען המטרות של הקהילה. הומואים, לסביות ואנשים מכל הספקטרום הקווירי זוכים לייצוג במדיה. החל מסרטים דוקומנטריים וכלה בסדרות וסרטים, מווילו ובאפי לקוויר אז פולק, לאורנג' איז דה ניו בלק והארד רוק, הנוכחות הקווירית במדיה רק הולכת להתחזק. תל אביב מהווה יעד תיירותי מרכזי לתיירים גאים בכל רחבי העולם, אני לא חושבת שצריך להסביר עובדים. בקיצור, המאבק של הקהילה הגאה לשוויון בהחלט הושלם, אבל נחל וממשיך לזכור הצלחה גדולה מאוד. בואו נבדוק איך בדיוק זה קרה. מה אפשר את הצלחת המאבק של הקהילה ההומו-לסבית? קיומה של קבוצה חוץ-עירונית פעילה ועל גבוהה. כלומר, כאן מדובר בעיקר בנוער גאה שנזרק מהבית, נשים ומגברים טרנסיות שהיו מחוץ לעם ועל כורחם, ועל כורחם גם אלו בנושא לסדר היום. משאבים כלכליים ופוליטיים. גברים ונשים מהקהילה ההומו-לסבית, לצד היותם גאים ובארון, יכולים להיות אנשים חזקים ועל כוח בגישה למשאבים פוליטיים ופיננסיים, וכולנו יודעים שקשה לנהל מאבק מצליח בלי גישה למשאבים. שיר לך תקופתי. התקופה שבה החל המאבק ב-GA היא תקופה שמשלבת אלמנטים של הפרדה מתמשכת, התנגדות משפטית ועוינות, לצד אווירה של אקטיביסטים פוליטיים בכל התחומים, מדובר בעצם בשנות ה-90, אז פעלו תנועה לזכויות האזרח של מרטין לותר קינג,
המאבק פעיל לסיום מלחמת וייטנאם, וכמובן תנועת ידי הפרחים שכולנו מכירים, מה שבעצם גרר גם מאבק בחזית הזאת למען זכויות של נשים גאים. אולי הכי חשוב, לאנשים גאים יש סיבות למפגשים חברתיים שלא קשורות בעצם למאבק שלהם. כל מאבק בעצם דורש התאגדות, וחברי הקהילה הגאה הם סיבות להיפגש כדי ליצור מערכות יחסים, בין אם מיניות ובין אם מערכות חיים. בקרקע הזו אפשר היה להתאחד אחר כך לשם יצירת מאבק. לעומת חברי הקהילה ההומלסית, חברי קהילת חולי הנפש עדיין מדשדשים לאחור, בשקף הבא, אני רוצה לראות למה. היעדר משאבים כלכליים וכוח פוליטי. אדם עם מחלת נפש מתקשה להתפרנס. בהרבה מקרים הוא מקבל קצבת נכות שמהווה רבע מהשכר הממוצע במשק. גם כשהוא כן מרוויח כסף, הכסף הזה מוקדש לטיפול בעצמו ובמחלה שלו. הכסף הזה הולך לפסיכיאטר, לפסיכולוג, לתרופות, ורק אחר כך, אם בכלל, מוקדש למאבק. בסופו של יום, חולה הנפש נשאר בלי רזרבות כספיות שיאפשרו לו לנהל מאבק אפקטיבי. וזה אותו כסף בדיוק שאמור לשמש לקניית כוח פוליטי. בין אם הכסף שאמור לשמש לרישום מפלגה, לקיום הפגנה, לקיום קמפיין בחירות, וכו' וכו'. לחולי נפש אין כוח פוליטי מפני שאין להם כסף, ואין להם מפני שאין להם כוח פוליטי. אז מה עם קרנות, מלגות, כתיבה מתוך האקדמיה, עשייה פוליטית מהשטח? לחולי נפש אין משאבים נפשיים לקיים פעילות אקטיביסטית. משאבים של חולי הנפש מוקדשים לניהול היומיום ולא פשוט ממילא שלהם. נטייה חברתית. למרות שההומוסקסואליות הולכת כנראה רחוק יותר מבחינה היסטורית, מחלות נפש הן כנראה מפחידות יותר והרתיעה מהן עמוקה יותר. אנשים מפחדים יותר ממחלות נפש. מחלת נפש עשויה לפרוץ גם בגיל 40 וגם בגיל 80. חיילים שחזרו מהמלחמה עלולים לפתח הלם קרב גם 10 ו-20 ו-30 שנה אחרי. רק תחשבו על זה, הרפואה המערבית עדיין לא יודעת לרפא מחלות נפש או אפילו להסביר אותן. היא לכל היותר מסוגלת לייצר אותן. כולנו באופן פוטנציאלי עלולים להתגלות כחולי נפש. היעדר סיבות למפגש ספונטני. לחולי נפש אין בעצם סיבה מהותית להיפגש אחד עם השני. לא רק זה, מפגש בין חולי נפש לבין עצמם מורכב במקרה הטוב ומכאיב במקרה הרחוק. יש בו אלמנט מכאיב של הסתכלות במראה, יש בו התמודדות, יש בו קושי ויש בו כאב. אפשר ללמוד על זה בין השאר במודע שהמקומות היחידים שבהם מתקיימים מפגשים כאלה ומסגרות שמפגישות נפגעי נפש מתוך אג'נדה מקצועית כמו מועדונים חברתיים או מפעלים מוגנים. המסקנה לטעמי ברורה. ישנן אוכלוסיות שלא יכולות גם אם הן רוצות, לעשות מספיק רעש ולגייס מספיק משאבים כדי לקדם את עצמן. זאת לא פונקציה של רצון, זאת פונקציה של יכולת, כלכלית, פוליטית ופיננסית. אבל בעולם שבו מי שבוחה חזק יותר ובצורה יותר פתוגנית, מקבל יותר תשומת לב, היכולת הזאת היא כורח סביבתי. לכן ההבנה שקיים תעדוף ליקויים חייבת להתמצא בשינוי מדיניות. איך זה יכול לקרות? הדבר הראשון שאנחנו חייבים לשאול את עצמנו זה מי נמצא בחדר? מי נמצא שם כדי לדבר על הצורך שלו? מי לא נמצא שם? מי נוכח בשיח כדי לייצג את עמדתו ואת צרכיו? מי נעדר ממנו? והאם ההדרה הזאת מכוונת? האם היא מחויבת למציאות? האם ניתן למנוע אותה או לפעול כדי לדבר את צרכיו של הצד הנעדר? קביעת מדיניות תוך התבוננות בעלויות מחיה, עלויות טיפול, עלויות מזון, תחבורה ותרבות. סבל אי אפשר לחמת, אבל עלויות אפשר. אפשר לשאול כמה עולה דירה, כמה עולה טיפול, וכמה עולה סל מצרכים בסיסי ולהיערך בהתאם.
אפשר בהתאם להצעה הקודמת לוודא שהתקציב שכן עומד לרשותנו מפרנס אוכלוסיות שזקוקות לו ולא אנשי מקצוע שיכולים למצוא את פרנסתם בשוק החופשי. מדיניות שתיתן העדפה לציבור המוחלש ביותר ו/או לציבור המדוכא הרחב ביותר. לברר מי באמת זקוקים לסיוע ומה הצורה הכי יעילה לסייע להם, לברר באילו מקומות הכסף שלנו יכול לסייע להכי הרבה אנשים שבאמת זקוקים לו. וכשאנחנו עורכים את הבירור הזה, לשים רגע בצד את כל הרעשים שמנסים להסיח את דעתנו, להסיר את המשקפיים הפטרוניות ולנסות להסתכל על הרצונות ועל הצרכים שעולים מהשטח. זה הכל, תודה על ההקשבה. שומעים? לא. רק מדי? אוקיי. אז בניגוד לרוב השיחות שנעשו אתמול, שזה היה מין השוואה בין המאבק המעמדי למאבק של זהויות, אני אנסה לעשות, להתרכז יותר בנושא מצירת הזהויות, נושא שפוקו פיתח יותר מה שהנושא הקודם, יצירת זהויות, שזה נושא שחל על כולנו, לא רק על אוכלוסיות חריגות. במהלך כפול, לא רק שנבדוק איך מנגנוני הכוח מייצרים זהויות בחברה, בחברה שלנו, אני אנסה להציג איך הציונות שימשה ומשמשת תפקיד ביצירת הזהויות שלנו במקום הזה. אני אשתמש בכמה מונחים מהפילוסופיה הקונטיננטלית בת זמננו, למשל סובייקטיזציה, שזה יצירת סובייקט שמתכתב עם הניכור אצל מרקס, שיח, שזה הדיסקורס, ועוד הפעם בשפה הפילוסופית בזמננו, קונטיננטלית. כשאני אדבר על ציונות, מדובר רק על ציונות פוליטית, לא על זרמים של ציונות רוחנית, כמו אחד העם או בובר, למשל. ואני אקריא, אני לא אציג, אני אקריא, זה טקסט שאני מקריא אותו. אני מקווה שנקבל לזה קצת יותר זמן. אני תכננתי שתהיה פרזנטציה של שעה, ואז הבנתי שזה חצי שעה. אתמול בלילה קיצרתי, אני חושב שאני בכל זאת חורג מהחצי שעה, אז זהו. טוב. בפרפרזה להתחלה כל כך מוכרת של המניפסט הקומוניסט, נאמר שרוח רעה מהלכת אימים על אירופה. רוח הרעה של הציונות. אם בשלבים הראשונים של התנועה הציונית, הדיון על הציונות היה פורה והתפתח יד ביד עם אירועים היסטוריים רבי חשיבות, בעשורים האחרונים הדיון הפך רטורי וריקני. המונח ציונות הפך לעתים למילה נרדפת לגזענות, לאפליה, לצדק, ובין היהודים הוויכוח של הציונות נעשה מפלג והרסני במיוחד. ניתן לסכם בקצרה את הביקורת המרכזית נגד הציונות. מרגע שהוגדר שהמטרה היא להקים בית לאומי ליהודים בארץ ישראל, שהייתה מיושבת, נוצרה תשתית לקונפליקט בלתי נמנע, שבו האוכלוסייה המקומית עלולה להיות מנושלת. דבר שיפסול את הלגיטימיות של המטרה המרכזית. ביקורת זו קיבלה משנה תוקף במשך הזמן. לאור התפתחויות האירועים מאז ועד היום, והיא מציבה במגננה את מי שמאמין שאכן מגיע ליהודים בית לאומי. הטיעונים בעד הקמת בית לאומי יהודי בשל רדיפת היהודים בגולה והזכור של כל ההתנגדויות של עמי האזור, כמו מלחמות שהיו לנו וכל הטרור, במשך השנים האחרונות, מאז ומתמיד בעצם, הם נחלשים ומאבדים מחשיבותם. אני אנסה להראות שבין הסיבות להידרדרות שחלה בדימוי של הציונות יש מצד אחד סדרה ארוכה של אירועים אקראיים, של יצירת זהויות, של התפתחות של כוחות
ושימוש לא עקבי של מונחים. ומצד שני, ניסיון לתאר את ההיסטוריה באופן טליאולוגי, לא תיאולוגי, טליאולוגי, היסטוריה שמתכנסת למטרות ברורות, לכיוון מוגדר מראש, שזה פסול כמובן. פרי של סיבות שאסור להעמידן בספק, סידור מגמתי של סיבה ותוצאה, ואזכור של כוחות כמעט מטאפיזיים שיביאו את הכל לתוצאות הידועות ומוכתבות מראש. כשחושבים על הציונות, צריך להתעכב דווקא בפרטים של האי רצף, בצמתים הבלתי נמנעים שאין להם שבילים עדיפים מראש. אפשר היה לחשוב על הציונות כרעיון משחרר שיכול היה להתפתח לאפשרויות של אינטגרציה אתנית, צדק חברתי, פלורליזם פוליטי ושלום, כן, במיוחד שלום. אבל נשארה פרספציה שהציונות מובילה לקונפליקט בלתי נמנע, אשר רק מקצינה את עצמה על ידי שיח חד-מימדי שניסה על ידי מנגמוני כוח ובא לידי ביטוי בפרקטיקות פוליטיות וחברתיות שמשקפות את הכוחות ההגמוניים. התוצאה שהתקבלה, לצערנו, היא שהפרספציה של הציונות ירדה לשפל בלתי נמנע, מאחורי שמנגנוני השלטון נכסו את מונח הציונות על מנת להוציא לפועל מדיניות באופן אינסטרומנטלי ומגמתי, אבל יחד עם זאת, גם מצוידות בתווית הציונית תעודת כשרות לתיאור המעשים וליצירת סובייקטיזציה יותר נוחה של אוכלוסייה. הציונות שיכלה להישאר מניפסט טעות ומתקבל על הדעת של אמנציפציה לאומית הפכה להיות אידיאולוגיה שימושית של הגמוניה שלטונית, ובמצב כזה נהייתה חשופה לביקורות עוינות שבדיעבד גם פותחות את קופסת הפנדורה של אנטישמיות. גדולת הציונות בראשיתה הייתה פשטותה, היא דמתה יותר למניפסט, מקריאה לפעולה, בלי דוקטרינה מפורטת שתהפוך אותה לאידיאולוגיה. אלה הגיעו רק אחר כך. פשטות זו של הגדרה מצומצמת של ציונות בסופו של דבר עלתה לה ביוקר. כל תוכן יכול להפוך למילוי, בניסיון לתת מהות לציונית וככה לנחסו. ובהמשך להשתמש בו כחלון ראווה המסווה פרקטיקות שונות ומשונות. ולהציר שהציונות היא השיח הגמוני יהיה פשטני מדי. נאמר שהשיח הגמוני הוא שקורא לעצמו תמיד ציוני. ניתוח יותר מעמיק יסביר למה מתקיים היום משטר דיכוי קולוניאליסטי בשטחים, בו בזמן שבתוך הקו הירוק יוצאות לפועל החלטות אנטי-דמוקרטיות רוויות אפליות אתניות, תרבותיות וחברתיות. בלי שתקום זעקת אופוזיציה מבית. התשובה תימצא מן הסתם בעובדה שהפרקטיקות ההגמוניות, הקורות לעצמן ציוניות, לא השתנו במשך הזמן. רק סוכני הביצוע התחלפו. לכן, מרחפת כל הזמן מעל ראשיהם של מי שרואים את עצמם יורשי תנועת העבודה, סוג של סכיזופרניה. הם אינם מסוגלים ללכת עד הסוף במאבקם בשלטון, כי תמיד ישנו דימוי עמום, אבל נוכח, בפרקטיקות שהם עצמם השתמשו בהן. אני אתן איזה כמה מילים על מה זה נקרא סובייקטיזציה של האדם. תהליך הסובייקטיזציה של האדם בחברה נשען על שדה רחב של יחסי כוחות ויצירת ידע. היכן שנוצר ציוד חד-כיווני, קל לתמרון, על ידי דיכוי שקוף, על ידי משמעת וולונטרית. לא על ידי דיכוי שקוף, אלא על ידי משמעת וולונטרית. לפי פוקו, בעקבות ניטשה, לא קיימות אמיתות אבסולוטיות, אלא לכל חברה, בכל תקופה, יש את משטר האמת שלה. כלומר, סוגי שיח שנתפסים ופועלים כאמיתיים. כאשר השיח הוא אלמנט קונסטרוקטיבי, מנגנון שלמעשה יוצר את הסובייקט שעליו הוא פועל. פוקו מתעניין בשיח בתור דבר מה? המייצר ידע ומקונן משמעות של המושגים בעבור בני אדם. אין זה נכון לתאר את אותם יחסי כוח במונחים שליליים, ולטעון שהם רק מדכאים, ממדרים, מסנזרים, מסתירים, מדחיקים. למעשה יחסי הכוח מייצרים. הם מייצרים מציאות, פולחני אמת ושליטה על דברים. הם מייצרים את האדם ואת משאבי הידע העומדים לרשותו. כותב פול ויין, אותו הכוח אינו היכולת להוביל את התנהגות הבריאות ללא כפייה פיזית, לכוון את מצדן בלי למשוך בידיהן וברגליהן.
הקשר כוח ידע קובע את הצורות ואת התחומים האפשריים של סך הידיעות. הוא קובע את הגבולות של מה שלא נאמר, לא נשאר, מה מותר לחשוב בלי להיות חתרני, ואת הציות לאמיתות המיוצרות דרכו. ככה נוצר הסובייקט אשר יש לו נכונות מראש, פרדיספוזיציה, לפרש את העולם בצורה מאוד מסוימת. אז למשל, נוצרים סובייקטים כמו צרכני סחורות, מחנכים של ילדים שהשתלבו בחברה, חיילים שיגנו על המולדת. כלומר, סובייקטים שמשתפים פעולה באופן חיובי, בלי לתת דין וחשבון על כל השלכות. אז נשאלת השאלה, איך לקיים קהילה של סובייקטים מגויסים ברצונם בחברה פתוחה, בניגוד למסגרת חסינה ואטומה, בלי סדקים המאפשרים ספקות ובלי שימוש בכוח כמו במשטרים טוטליטריים? התשובה נמצאת בתווית הזיהוי המודבקת לאמיתות המיוצרות, שהופך אותן ליותר חסינות בפני ספקות והיסוסים, ונתפסות כבלתי נמנעות בקונטקסט של הנרטיב. זה הייחוד בלכנות את המעשים אק ציוני. סובייקטים פשוט הופכים לסוכני הציונות, גם כשהם פועלים למען אינטרסים זרים של כוחות הלאומים. הרחק מאוד מכוונת המניפסט הראשוני, נזכירכם, בית לאומי ליהודים בארץ ישראל, הציוניות גויסה ונוחסה תמיד כאליבי של מנגנוני הכוח. ההתנהלות וההחלטות של הנהגת היישוב ושל המדינה אחר כך כונו, מלשון לכנות, באופן מעוות, לא צודק, בתור ציוני. אני אתן, בוא ניגע בכמה מקרים. הציונות והעבודה. אחרי מאות שנים בגולה, תחת איסורים להחזיק אדמות ולעסוק בחקלאות, ונידונים לעסוק במקצועות שיתאימו ויאפשרו ניידות, כמו עיסוק בפיננסים, מלאכות מסוימות, רפואה, הקמת בית הלאומי אפשרה הזדמנות פז להעמיד את העבודה בעדיפות עליונה עבור היהודים, במיוחד עבודת הכפיים. יוזמת התנועה הציונית של יישוב ארץ ישראל קיבלה תפנית קצת בלתי צפויה כבר בהתחלת המאה ה-20, כשגלי הגירה המונים של יהודים ממזרח אירופה, 2 מיליון היגרו לארצות הברית, 400,000 למערב אירופה, ולא באו לישראל, לא באו. זה היה עוד בחיתולים כל הנושא. הנה דוגמה מאלפת איך אירועים בלתי צפויים גורמים לשבר ברצף ההיסטורי. המדומיין, כמובן, שלנו. הצעירים שהגיעו בעלייה השנייה והשלישית קיבלו הזדמנות להיות שחקנים מרכזיים ולעצב את הסביבה. דבר שלא היה קורה עם אותם יהודים שהגרו לארצות הברית, או אפילו חלקם גם, היה מגיע לישראל. מן הסתם, אותם הצעירים היו מתפזרים בין ההמונים, וההתיישבות הייתה נראית אחרת לגמרי. יחסי הכוח בין המוסדות למתיישבים התהפכו בזמן קצר. המוסדות הציונים שייצגו לרוב את הבורגנות היהודית של מרכז אירופה והכירו את הניסיון של החוות החקלאיות של הברון רוטשילד, ראו מול עיניהם איך חבורות צעירים נון קונפורמיסטים עם רעיונות מהפכניים שואפים לסוג אחר של התנסות התיישבותית. הניסיון אמר של אותם המאגרים שלא התקבלו לעבודה אצל הבורגנות היהודית המקומית בישראל לקח אותם להתנסויות קומונריות מאוד מפתיעות, כמו גדוד עבודה, הקיבוץ, המושב. ראייה חברתית זו באה לידי ביטוי במשך השנים הבאות גם ברמה הלאומית, עם הקמת ההסתדרות, קופת החולים וכו', על ידי הנהגת היישוב. כלומר, קרה משהו ב-20 שנים קודם לכן, איש לא היה מעלה על דעתו. פעולה התיישבותית בארץ ישראל הייתה כעת מעשה חתרני ומנוהל להפליא, בניגוד לתוכניות הפטרוניות של הבורגנות היהודית במרכז אירופה. האוכלוסייה הדלה בישראל, כמו צאן הזקוק לרועה, קיבלה את המנהיגות החדשה, שסיפקה לאורך זמן בצורה מסודרת עבודה, חינוך, רפואה, שמירה. החלוציות הסוציאליסטית הצטיירה פתאום כפרצופה התקני של הציונות. הציוני האמיתי מעצים את העבודה הפיזית, ההגנה העצמית, האידאליזם והרגשת השליטה בגורל. הסובייקט הציוני נהיה האדם החדש ששולל את הדימוי של היהודי הגלותי. המצאת הקיבוץ במושב ובמיוחד הקמת המוסדות התומכים באוכלוסייה העובדת גייסו את היישוב להתארגנות שענתה על רוב צרכיו.
המודל כביכול, כביכול סוציאליסטי, הצית הדמיון והפך להיות חלון הראווה של הציונות. בעולם בניתוח יותר מעמיק מתגלה שהשליטה בעבודה באה להגשים מטרות שלטוניות, ויש ספק רב בקשר לאופי הסוציאליסטי של, של מדיניות אותה הנהגה מחוץ ליישובים הקומונריים. זאב שטרנהל כותב בבניין האומה או תיקון החברה, ציטוט, ההתיישבות השיתופית לא הייתה פרי של הכרעה אידיאולוגית מודעת, וגיוס ההון הלאומי לצרכיה לא נבע משלילת עקרונית של ההון הפרטי. הקבוצה והמושב נוצרו כתוצאה של חוסר יכולת וחוסר רצון של החקלאות הפרטית הוותיקה לתת עדיפות לשיקולים הלאומיים ולקלוט פועלים יהודים במקום הפועלים ערביים. ההתיישבות על הקרקע הלאומית בסיוע הון לאומי היו מבחינת פתרון ציוני לכיבוש הארץ, לחוסר העבודה או לצורך קליטת עלייה. לא פתרון חברתי שתכליתו לבטל שוויון ולהיאבק בקניין הפרטי. סוף ציטוט. ההון הפרטי היה אמור להיות מנוע צמיחה חיוני למדינה שבדרך. בלי בורגנות עירונית ולכן בלי פרולטריאט עירוני, לא היו מגיעות השקעות והתרחבות הכלכלית הייתה נעצרת. אז איך ניתן לקיים תהליך קפיטליסטי? הוא בא בעת להציג פרויקט בעל אופי קומונרי סוציאליסטי. שטרנהל ממשיך, מרחאות, בהיעדר פרספקטיבה של שינוי חברתי בקנה מידה גדול, בהיעדר חתירה אמיתית לשוויון, הוקדשה תשומת לב רבה לטיפוח תחושת העליונותו התרבותית של עובד הכפיים, למיתוסים ולסמלים. האידיאולוגיה הפרודוקטיביסטית העמיד את האדם העובד כמופת לחיקוי, אך לא התכוונה להציג אלטרנטיבה לחברה הרכושנית. בראש ובראשונה העניקה תפיסה זו לגיטימציה להקפאת המצב הקיים. אם העובד הכפיים, אם עובדי הכפיים אומנם מהווים בארץ מהגרים זו את אריסטוקרטיה המקומית, הרי מבחינה חברתית אין צורך ומבחינה לאומית אסור לעמול למען שינוי. סוף ציטוט. עם השנים הגיעו השברים ההיסטוריים, העלייה המסיבית לאחר קום המדינה ובמיוחד כיבוש השטחים ב-67 יצרו מסת פרולטרים זמינה וזולה, עם רמת ביטחון חברתי שקטנה עם הזמן. כיבוש העבודה הוחלף באופן הדרגתי בכיבוש ההון. עליית הימין לשלטון דרבנה שיח עוין ולעומתי כלפי השלטון הישן, שכונה סוציאליסטי כמובן אף פעם לא היה. הדיפרנציאציה במדיניות הייתה מהירה. מדינת הרווחה נחלשה ועבודה כערך התעדתה בהתאם. ההתיישבות העובדת ירדה מהנהגה לשוליים, ואפילו צעדות אחד במים נערמו, וכך העלימו כל סממן של השיח הקודם. בד בבד עם הגלובליזציה העולמית, הניהו לברליזם הכלכלי השתלט בדרגה לכלכלה, תוך כדי כרסום מתמיד של, של רשתות הביטחון החברתיות. יזמי ההייטק הצעירים המפקידים את נזילותם בבורסת לונדון וניו יורק וחולמים על מכירת חברתם לאיזה משקיע זר, נהיו גיבורי הדור החדשים. כמו שאחד מהם התבטא, אנחנו הציונים החדשים, מכיבוש העבודה דרך ארוכה עד לכיבוש המניות, מציורי החלוצים של גוטמן ועד הגרפים של האג"חים במוספים הכלכליים. ההשוואה הכי קיצונית מתגלה בחקלאות, עם העסקת תאילנדים ופלסטינים זמניים תחת ניהולם של קבלנים יהודיים. העבודה עצמית, סמל הציונות במשך דורות, התחלף בחלוצי הציונות החדשים היורדים למדבר ומביאים כסף למדינה. זה מוצג כפרסום ממשלתי בטלוויזיה. נדבר שנייה על הציונות והמאגרים. מושג כור היתוך בא למזג את העולים תחת הזהות הציונית ולעצב את אופי הקליטת המאגרים שהצטרפו ליישוב. מי לא מכיר יותר טוב מהיהודים הנודדים במשך 2000 שנה של גלות מהי תחושת ההגירה? את אותו מעמד של הגעה לא תמיד מתוכננת, את ההרגשה של להיות מחוץ למקום או בלי מקום, כבר לא בקודם ובטח לא בחדש, להיות במקום של אחרים, בשולי החברה, בגבולות, במשרד ההגירה, בלשכות התעסוקה, בשיעורי השפה החדשה, אותה שפה שקמה לתחייה
שאותה ידבר המאגר הקם לתחייה, הוא פוסע בזהירות בין החוץ לתוכו, דרך רכישת זהות חדשה שתהווה את תעודת הזהות שלו בלא מקום הזה. שמור להיות ביתו החדש, קור היתוך המעצב סובייקטים שהשתלבו באופן צייתני למאמץ, כופה את עצמו בדרך בצורה היררכית. כאשר תווית הזהות המדומיינת אבל טוטלית של האנחנו בולעת את הזהויות של האחר, קרי המאגר. למאגרי מדינות ערב למשל לא הייתה הזדמנות להיות פליטים, נכפה עליהם להפוך לסובייקטים ציוניים מרגע הגעתם. הם נשלחו לחורים נידחים באזורי הספר, לפעמים בלי לשהות אפילו במעברה. כי העדיפות הייתה לאכלס את המקומות שהתרוקנו מפלסטינים ולהציג נוכחות בגבולות הנחשפים, החשופים, סליחה. גם לניצולי השואה לא ניתנה אפשרות להרגיש פליטים. בשנים הראשונות אפילו את סיפורם לא יכלו לספר. כור היתוך השתיק את הטרגדיה של ניצולי השואה, שעם הגעתם הפשיר את שרבוליהם על מנת להצטרף מיד למאמץ החלוצי. רק ב-61, עם משפט אייכמן, דברים התחילו לצאת החוצה, ואז קל לזהות את המנגנון השלטוני שניחס את השואה לנרטיב הלאומי המתחדש. המשפט הפך להיות אירוע תקשורתי שהיווה סדרת חינוך לעם היהודי ולעולם כולו. השואה צורפה באופן רטרואקטיבי לסיפור הציוני. גם לשפה העברית היה תפקיד משמעותי ככלי שליטה בכור היתוך. ידוע שבן גוריון אסר על הצגת דוברות יידיש בשנות ה-50. לדבר ערבית במקומות ציבוריים היה עוד קלון ליוצאי מדינות ערב, כאילו ששיח בערבית היה מעשה חתרני. גם זה סוג של השתקת המאגר בשם הציונות. העברית, נס לשוני ותרבותי של שפה קמה לתחייה, כמו אפר הפניקס, רוף החול, הפך לכלי הקופה משמע. הנגזרת הכי חשובה של הפרקטיקות לקליטת המאגרים תוך עיצוב זהותם החדשה, היא ההתעוררות המאוחרת של מי שהרגיש מקופח על ידי כור היתוך הגמוני. מדובר על יוצאי מדינות ערב, ובווריאציה יותר מורכבת, אוכלוסיות דתיות ומסורתיות בכלל. תהליך ההתנחלות בגדה המערבית הצביע לשאיפה של אותן אוכלוסיות להתנסות בתהליך חלוצי התיישבותי. הפעם לא כשחקני משנה, לא, אלא כמובילים, כמו כתיבת מניפסט ציוני בגרסה מאוחרת, עם שיח הגמוני מחודש. אותם מתנחלים שקודם לכן חשו כצון מובל בידי רועים זרים, הופכים לצון קורבן, המתמרד ברועים, ועושה מעשה שיוציא אותם מאלמוניות, מהמשניות. ובתוך קונטקסט שונה לחלוטין, כלומר, התיישבות באזורים מאוכלסים על ידי פלסטינים, ותכנים חדשים, דתיים, משיחיים, נולדה מפלצת קולוניאליסטית, פנאטית וקיצונית. וכמו תמיד, היא לובשת את תווית הציונות. וכך נפתח פרק ציונות דתית. לא כהמשך לציונות הקודמת, שעכשיו מוגדר כדקדנטי, אלא כציונות האמיתית. כפי שמתאר פול ויין, שוב אני מצטט אותו, אותה בנאליות אידיאולוגית החוזרת על עצמה, אבל להגשמת פרקטיקות שונות לחלוטין. נדבר קצת על הציונות והארץ. למרות העובדה שארץ ישראל כמולדת היסטורית של העם היהודי עמדה במרכז הרעיון הציוני, ניתן לומר שלהיסטוריוגרפיה התנכית יש חשיבות מוגבלת בהתיישבות היהודית של השנים הראשונות לקיום המדינה. הנרטיב התנכי סיפק את היסודות הרעיוניים, אך לא שימש כקריאה לחזור בצורה מפורשת למקומות ההיסטוריים והמרכזיים. אנחנו מכירים את זה. עד ערב מלחמת העצמאות, ההתיישבות התרכזה באזורים שמאפשרים עיסוק חקלאי, וכמובן ניתן היה לרכוש אותם מבעליהם. האזורים המועדפים היו מישור החוף, עמק ישראל, גליל עליון. בחזרה להיסטוריוגרפיה התנכית, קל לוודא שלמשל חלק גדול ממישור החוף היה בכלל פלישתי. גליל עליון יש חשיבות נמוכה מאוד בכתובים. ולעומת זאת, היישוב הישן בחברון, צפת ואפילו בירושלים
לא עמדו במרכז התעניינות ההתיישבותית. השיח ההגמוני, בעת שמנגנוני הכוח היו מסורים במלואם ליצירת תשתיות כלכליות שיאפשרו את הקמת הבית הלאומי היהודי ואת קליטתם של גלי העלייה, התעטף בפרגמטיזם ראוי לציון. הרצון לחזור למקורות אבותינו התחלף עם צרכים ידיים של התיישבות, קליטה ופרנסה. פרקטיקות אלה עמדו בגאווה את תווית הציונות האותנטית ויצרו את הסובייקט החלוצי הציוני, גם אם אינו יושב במקומות הקדושים. מלחמת העצמאות אפשרה סיפוח של עוד אדמות להתיישבות. מאות אלפי פלסטינים גורשו, ברחו או עזבו מרצונם. או עזבו באופן זמני מרצונם. סיפוחים אלה נועדו ליצור רצף טריטוריאלי בין יישובים מרוחקים, ליצור עומק אסטרטגי יציב, וכמובן לנצל שטחים חדשים להתיישבות. בזמן קצר נהרסו עשרות כפרים שהתרוקנו מידם. הידע, במובן של מישל פוקו, שנבנה בזמן אמיתי, שיקף את השיח שתיאר את ההתרחבות ההתיישבותית באזורים שכביכול היו ריקים לידם. עשרות שמות של כפרים פלסטינים פשוט נמחקו מהיסטוריה. כך כותבת נוגה קדמן בספרה בצד הדרך ובשולי התודעה. באמצעות הסרת עקבות העבר התרבותיים של הפלסטינים מהנוף, פעלה ישראל למחוק את הקשר שלהם לשטח ולהחליש את תביעותם לגביו. ועשותו כך, מחקה אותם ישראל גם מהזיכרון הקולקטיבי של הארץ. כלומר, סוף ציטוט, כלומר, אפילו הזיכרונות נהיו הגמונים, והזיכרונות השוליים נעזרו לשכחה. ההתיישבות באדמות החדשות סימנה את ההמשך לדפוסים שלפני המלחמה. להתיישב על אדמות הריקות, בתוליות, ולבד אותן. מחיקת הכפרים הייתה דרושה לא רק כדי שלפליטים לא יהיה לאן לחזור, אבל גם כדי שהשיח הקרוי ציוני לא יזדהם עם שאריות של כפרים, ושהסובייקט הציוני הצעיר ואידיאליסטי לא ישאל שאלות בנוגע למוסריות המעשים. יצירת הידע פעלה בסובייקטיזציה של העם בלי ארץ, מוצאת ארץ בלי אדם. לאחר 67 התפתחו הדברים לכיוונים שונים, וארץ התנ״ך, היא גב האב של הגדה המערבית, נהפכה למושא השאיפות. עם המהפך הפוליטי והמגמות הדמוגרפיות וחברתיות, אוכלוסיות רחבות של יהודים שומרי מצוות וגם הרבה יהודים מזרחיים שהרגישו כשחקנים משניים בבניית הארץ במשך תקופה ארוכה, כבר דיברנו על זה קודם, אחזו במושכות ופתחו בפרק משלהם של כיבוש הארץ. לא יצירת תשתיות חברתיות, לא חקלאות, אלא ישיבת קבע במקומות הקדושים בהיסטוריה. מילוי חדש לגמרי מילא את הציונות במשמעות חדשה. הציונות האמיתית עכשיו היא החזרה למקומות הקדושים וההיסטוריים. ופתאום נאמר שבלי המקומות הקדושים והמרכזיים של ההיסטוריוגרפיה והמיתולוגיה התנכית, אין בכלל פרויקט ציוני, לפרויקט הציוני שום ערך. המתנחלים של העשורים האחרונים הינם סובייקטים שיהודם הוא תחיית האומה היהודית התנכית. נדבר שנייה על ציונות והאויב. בקש. המניפסט הציוני במקור הציג מטרה ברורה, לא הגדיר עמדות פוליטיות רחבות. מראשיתו ובמשך 140 שנה, אירועי היסטוריה יצרו ללא הפסקת צמתים של החלטות. חלקן אסטרטגיות וחיוניות, חלקן טקטיות. החלטות שהתקבלו בצמתים אלה שיקפו הן את האקראיות והן את יחסי הכוחות בכל רגע ורגע. אין תהליכים דטרמיניסטיים בהיסטוריה. ישנם נרטיבים הגמונים שמנסים ליצור קוהרנטיות בדיעבד על מנת להצדיק את המצב הנוכחי. הן בצד היהודי והן בצד הפלסטיני. גם בצד הפלסטיני יש שיח הגמוני, תתפלו. בכל צומת דרכים ישנן התחלות של דרכים אחרות. בוודאי לא קיימת חוברת הוראות ציונית המכוונת לדרך הרצויה. הפרקטיקה הרווחת היא להסביר בדיעבד שהדרך שנבחרה הייתה ההחלטה הציונית ההולמת.
הציונות שימשה כמקלט של אידיאולוגיית השלטון, גם הלאומיות וגם החברתיות. טקסט זה לא בא לבקש לעשות ניתוח היסטורי, אלא לבחון את היחס בין כוח ויצירת ידע, ואת הסובייקטיזציה של האדם הנובעת ממנו. סובייקטיזציה של אדם נובעת ממנו. מי שלא מאמין בצורה עיוורת לנרטיבים היהודים והפלסטינים ולכך שגזירת הגורל בלתי נמנעים, יכול לראות מספר דוגמאות של צמתים שאם שם היו מתקבלות החלטות אחרות, המציאות היום הייתה שונה. ואני נותן מספר דוגמאות. למשל, אם היו מקבלים את התושבים המקומי פלסטינים למוסדות שנוצדו בשנות ה-20, כמו הסתדרות, קופת חולים, כל הפוטנציאל של קונפליקט היה יורד. כל הניהול של מאורעות תרפ"ט, כמו שכתב הלל הכהן בספרו, אם היה מתנהל אחרת, לא היינו מגיעים לאן שהגענו. אם הפלסטינים היו מקבלים את חלוקת הארץ ב-47, אם היינו נותנים לפלסטינים לחזור אחרי מלחמת 48 לאדמתם, ואם היינו, וכמובן אם הייתה נוצרת שטחים תמורת שלום, הפורמולה של שטחים תמורת שלום אחרי 67. אלה דוגמאות שיכולות לעזור לנו לדמיין נרטיב אלטרנטיבי, אפשרי לחלוטין, בלי לבגוד במטרת הציונות, בתוך מניעה אפשרית בהחלט של אותו קונפליקט כביכול בלתי נמנע. צריך לשאול, למה תמיד מונף הדגל המדומיין של הציונות כצידוק למעשה השלטון? אני אתן מחשבות אחרונות, כי באמת אני... תראו, תולדות הקמת הבית היהודי הלאומי, מאז ועד היום רבועים באירועים בלתי ניתנים לחיזוי. הניסיון למסגר את אותה השתלשלות באותו נרטיב דמיוני לינארי, קרוי ציוני ותרמית. הלאומנות הישראלית הפכה להיות שם נרדף לציונות, תוך החלשת נימוקיה. השלטון מגייס את הציונות כתווית פרט הפורטה בכל הזדמנות, תוך השתקת הדיאלוג, הזדהמות השיח, עיצוב סובייקטים צייתנים ויצירת מלחמות נגד אויבים ממשים ומדומים. ללביש את הלאומנות בלבוש ציוני, מחסן אותה מביקורת ומחטא דימויה. פרקטיקות שלטוניות של אי צדק אתני או חברתי, כל כך שקופות ודמויות לגינוי, הן הופכות לתהליך בלתי נמנע תחת תווית של החלטה ציונית. כך גם העולם נופל קורבן לבלבול, באמצעות בדיוק אותו מכניזם של סובייקטיזציה. ביקורות המופנות לשלטון הופכות לביקורות על הציונות. כך גם העולם שוכח מהי תכלית הפשוטה והבסיסית של הציונות, ורואה לפניו אישות לאומנית שבמקום, במקום לעורר סימפתיה, מושכת עוינות, ומשם הדרך לאנטישמיות קצרה. נתעכב בדוגמה לקומוניזם. אני לא יכול להיות פה ולא לדבר על דוגמה לקומוניזם. מה שנולד כמניפסט, שהוא אקטואלי עד היום, הצית בין היתר את המהפכה הרוסית. אין צורך לתאר את הטראומות שבאו אחריה. הטיוס המזורז הכפוי, השתלטות על אדמות פרטיות, מיליטריזציה מפלצתית, כיבוש מדינות שכנות, הגולאג, יצירת אוליגרכיה כוחנית, כל אחד מאלה לא מתקשר למניפסט הקומוניסט המקורי. וכל זה נעשה בשם הקומוניזם. ניתן להבחין במדגם, רק במדגם קטן, של סובייקטים קומוניסטיים שנוצרו באותה תקופה. הפועל הסטחנוביסט, הספורטאי שמביא מדליות מאולימפיאדה, החייל המשחרר, המדען שבונה ספוטניקים, כולם לרשות השלטון כבני אדם ממושמעים וצייתנים. עוד יותר חשוב הוא התהליך שבו הפרקטיקות של המשטר הסובייטי סילפו והיוו סטייה קיצונית מיסודות המניפסט, עד שנהיה בלתי אפשרי לחשוב על קומוניזם מדיני אחר. התעקשות השלטון בניחוס תמידי של תווית הקומוניזם יצר את צמד המילים הנרדפות, קומוניזם שווה טוטליטריזם. נותר האתגר לחשוב על קומוניזם בצורה שונה, בדיוק כמו ביחס לציונות. האם אפשר היום לחשוב על ציונות אחרת?
בלי סטיות שיהיו זרות למניפסט המקורי, בלי להעניק לה מהות משתנה לפי חליל השלטון. המשטר הסובייטי, המשטר הסובייטי היה טוטליטריסטי, בניגוד לדמוקרטיה היחסית של ישראל, אבל המשותף הוא התמעת הפרקטיקות והנכונות לסובייקטיזציה. בולטת במיוחד תחושת השבריריות, המלאכותיות של ניכוס התווים, לכאורה על מנת לשמור על מדורת השבט, כאילו שמדורת השבט, כאילו שבלי מדורת השבט, השבט מתפזר, או במקרה יותר גרוע, השבט כבר מפורק, והמדורה דולקת כמצג שווא, אולי כסמל לשותפות שקרית. התוצאה החמורה, ועכשיו אני מסיים באמת, שמתגלה מול עינינו, היא המהפך כמעט מוחלט של הסובייקטיזציה של היהודי כאדם משוחרר, או שחווה אוטו-אמנציפציה, לפי המונח של פינסקל, מתגלה נסיגה מאדם העברי המסרב להיות קורבן ולוקח את גורלו בידיו, מחוסן מהפטליזם הדתי, נולד מחדש מתוך נורמליות לא גלותית. אבל חזרנו ליהודי הרדוף, המתקרבן, הנשען על מיסטיות כנועה, מאבד את עצמו לדעת לקראת הגאולה האלוהית. ובמילים אחרות, במקום לייצר זהות של אדם המורד נגד האנורמליות, שהיא הגולה, מקבלים זהות גלותית מחודשת. תודה רבה. עכשיו באמת למשהו אחר לגמרי. לא אחר לגמרי, אבל נגיד טיפה רחוק. שאלה של הזכויות של הדיירים. שאלה שאגב יש לה בבית הזה קצת מניות לסוד, כי חברת הכנסת דמר גוז'נק היא הראשונה שחוקקה זכויות של דייר ודייר ציבורי, אבל אני חושב שאתה לא תעסוק איתו. אני רק אעיר שאנחנו כן באותו נושא, כי אנחנו עדיין מדברים על קולוניאליזם. אז זה הולך פחות או יותר ככה. לפני חודשיים, סוף ספטמבר 2015, צועדת צעדת מחאה בשכונה במזרח לונדון. והצעדה הזאת באה ותוקפת בית קפה שנקרא סריאל קילר, משחק מילים על מורנינג סריאלס וסריאל קילר, מקום שמגיש רק לבני בוקר, אני לא ממציא את זה. המפגינים נורא כועסים על הבית קפה הזה, והסיבה שהם נורא נורא כועסים על הבית קפה הזה, זה שבעיניהם הבית קפה הזה הוא חלק מתהליך נישול של השכונה, של תושבי השכונה המקוריים. לא שכונה מוחלשת, לא שכונה מהעשירות של לונדון. בשנים האחרונות נכנסים אליה יותר ויותר צעירים ממעמד סוציו-אקונומי קצת יותר גבוה, והם מתאפיינים בתרבות אחרת, הם היפסטרים. אז מעניין אותם לעשות דברים שהם אירוניים, שהם משחקי מילים במקום סתם ללכת לשתות קפה, והמפגינים נורא נורא כועסים על הדבר הזה. הם לא לבד. גם בישראל, לפעמים מקימים איזשהו בית קפה בשכונה מוחלשת, ואנשים באים ואומרים, תשמעו, הדבר הזה פשוט מוחק את התרבות המקומית. הוא מנכס את המרחב התרבותי, הסימבולי, הזהותי של השכונה. הטיעונים האלה מגיעים מהעובדה שלמקומות יש זהות, ולזהות יש ערך כשלעצמה. לתרבות יש ערך כשלעצמה. לא רק אמצעי עבור הפרט או עבור הקהילה, אלא ממש לשימור של התרבות הילידית לפעמים, או האותנטית, יש ערך כשלעצמו. אני חייב להטיל ספק בטענה הזאת מהסיבה הפשוטה שלא ברור בדיוק איך משייכים את התרבות הילידית, האם זה היה המאגרים שעכשיו חיים שם, או אלה שגרו שם לפני 20 שנה, מי מעניק מתוקף הישיבה שלו את התרבות הנכונה המקורית לאיזשהו מקום, ומה לא אותנטי במאגר חדש לעומת מאגר ותיק. אבל יש פה טענה אחרת נוספת של אותם אנשים, והיא טענה משמעותית וחשובה, וזה ש...
שהנוכחות התרבותית של האנשים האחרים האלה היא חלק מאמצעי של דחיקה מטריאלית, אמיתית, בפועל, של התושבים החוצה. עכשיו, זה לא קונספט חדש, אנגלס מזכיר את זה כבר בחיבורים משנות ה-80 של המאה ה-19, שיש תופעה מחזורית בעיר שהשכונות עניות הופכות להיות יעד מבוקש, המחירים עולים והם מסתלקים מהם לא משנה לאן. במקומה מגיעים אנשים מבוססים יותר. אבל צריך להסתכל שנייה ולשאול מה באמת גורמים לתופעה המאוד הזו, שבעצם היא מבטאת אחד הסוגים הקשים של נישול מטריאלי הפעם, לא סימבולי. אז לפי הגישה של אותם מפגינים בלונדון, וגם שמתנגדים לבתי קפה כאלה ואחרים שקמו פה בדרום תל אביב, הזהות של התושבים המקומיים עם משאב, עם אחד המשאבים הסימבוליים, החברתיים, המעטים שיש להם, כדי להתארגן נגד ניסיונות לדחוק אותם. ובצד השני של המטבע, הנוכחות של תרבות כזאת או אחרת היא מעין יתד סימבולי בתוך השטח המוחלש, שמאפשרת, מסמנת לה מכונה הקפיטליסטית, תיכנסו, תקימו כאן את הבניינים החדשים, את בנייני הדירות החדשים יותר לאוכלוסייה החזקה יותר. עכשיו, הטיעון הזה קיים בדיוק באותה צורה, רק כתיאור חיובי, בממסד. קוראים לאנשים האלה חלוצים, מתייחסים אליהם כאילו הם מפריחים את השממה, הם מגיעים למקומות ברבריים ומכניסים בהם תרבות, איזה יופי שיש פה אנשים צעירים, שמכניסים קצת חיים למקום המת הזה, וכן הלאה. אבל זה שזה טיעון שנמצא גם אצל המתנגדים וגם אצל התומכים של תהליכים של נישול, לא אומר בהכרח שזה טיעון נכון. מה יכול לגרום לנו לחשוב שזה לא טיעון נכון? פה אנחנו עושים קצת זום אאוט. מה גורם לתהליכים נדל"ניים לקרות? למה המחירים עולים? הגישה הממסדית הוותיקה היא שיש ביקוש למגורים. אנשים רוצים לגור, רוצים לקנות דירה, מתחרים ביניהם בשוק חופשי. ההיצע נמוך, הביקוש גדול, והמחירים עולים. אלא שדיור ונדל"ן באופן כללי הוא לא בהכרח ביקוש לשימוש בנכס, הוא ביקוש להשקעות. נכסי נדל"ן הם צורה של השקעת הון, של הצבר הון. זה אומר שהתהליכים שבהם הערך הנמוך מוחלף על ידי ערך גבוה של נדל"ן לא בהכרח מבוססים על הביקוש בפועל של בן אדם שרוצה לגור בדירה. למה זה קורה? יש משברים של עודף ייצור בקפיטליזם. הם לא קורים במקביל למשברים של קריסת בועת נדל"ן. הם קורים במצטלב. אחד קורה אחריו, קורה השני ולהפך. קודם אנחנו רואים קריסות של מניות, שוק הנדל"ן ממשיך לנסות ואחר כך הוא קורס. למה זה קורה? כשאי אפשר להשקיע בצורה רווחית בייצור, עוברים להשקיע בצורה רווחית לא פחות בהצבר הון שמבוסס על, על תעשיית הנכסים. באיזשהו מקום, כל זה קורה בגלל שלנדל"ן יש אופי שהוא ספקולטיבי באופן טבעי. הפער הגדול שלוקח בין ההחלטה להקים בניין או לשנות את התכנון של מקום ועד שזה מתבצע בפועל, בסכומי הכסף האדירים שמעורבים בעניין, הופכים את השיטה הזאת, את השיטה של סחר בנדל"ן, לכזאת שתמיד סוחרת בערך העתידי של מקומות. גם האופי המונופוליסטי של נדל"ן, כל מקום הוא מונופול לעצמו. אי אפשר להקים עוד מגדלי עזריאלי, אפשר להקים העתק של מגדלי עזריאלי במקום אחר. אבל אי אפשר להקים עוד פעם את מגדלי עזריאלי כי הם כבר שם. האופי המונופוליסטי הזה מייצר ספקולציה מאוד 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 קיצונית בערכים. זה אומר שהרבה פעמים קונים ומוכרים ערך, נכס נדל"ני לפני שמתממש הערך הצפוי שלו בכלל. קונים קרקע חקלאית, יש עליה עכשיו תוכנית לבנייה של פרוור,
מוכרים אותה לפני שבונים את הפרוור. הערך הממשי, הערך שימוש של הדייר בכלל עוד לא קורה כשהערך הספקולטיבי עולה, ולפעמים גם הבניין בכלל אותה. עכשיו, מה צריך כדי להרוויח בתוך התהליך הזה? צריך לקנות בזול, זאת אומרת לקנות מקום עם שימוש מינימלי, ולמכור ביוקר, זאת אומרת למכור מקום עם שימוש מקסימלי. בגלל זה התנועה העיקרית בתחום הנדל"ן היא פרבור, ממש פרברים. לוקחים קרקע חקלאית, במושגים עירוניים היא שווה כלום, מוכרים אותה מהר מאוד בתור קרקע מבונה, מרוויחים סכומים לפעמים דמיוניים, הרבה פעמים הסכומים האלה מתחלקים על הרבה מאוד ספקולנטים שעושים את הרווח שלהם לדרך. ולכן, כשמגיעים למה שנקרא התחדשות עירונית, זאת אומרת, העלאה של ערכי נדל"ן ושל של השימושים הצמודים אליהם בעיר, המטרה היא להפוך את האתרים האלה לחסרי ערך, ורק אחר כך להצמיד להם ערך גבוה. ואז יש כל מיני דרכים, קודם כל יש אזורי תעשייה נטושים או כאלה שהופכים אותם לנטושים בשביל המטרה המיוחדת הזאת, זה נקרא שדות חומים, חנות דלק נטושות, מוסכים שכבר לא צריך אותם, לא צריך אותם אגב, זה לפעמים אידיאולוגיה, לפעמים עדיין אנשים עובדים שם, זה חלק מתהליך רישום של עובדי כפיים מהעיר באופן כללי, אבל לא מוצאים אותם יותר, וקודם כל מפנים מהם את הפעילות, הדבר הזה הופך להיות פתאום חסר ערך לחלוטין, אין פה שום דבר, ואז אפשר לקנות אותו בגדול ולמכור אותו ביוקר ובגדלי דירות. זה קשור גם למה שנקרא שטחים חומים, בניגוד לשדות חומים, שטחים חומים זה שטחים שהם מוסדות ציבור, לפעמים שכונה מזדקנת, לא צריכה יותר בית ספר, ישיבה, גן ילדים, אז זה אפשר להקים מגדלים, בירושלים זה מאוד מאוד מאפיין הקמה של מגדלים לעשירים בשכונות ותיקות, גם בתל אביב יש את הדוגמה של הדולפינריום שבעצם שייכת לתוך הזה פחות או יותר, ויש אנשים חומים, מוצאים אנשים שאפשר להעיף אותם, והם נבחרים לפי היכולת שלהם להתנגד. ופה הנקודה החשובה, מה מאפשר את היכולת הזאת להתנגד? הם צריכים להתנגד לשני דברים, אחד זה לערך הנמוך, זאת אומרת כדי שינשלו אותם לפני הבינוי, אפרופו מקרים כמו גבעת עמל, המקרה הפחות קטסטרופלי שקרה בכפר שלם בתל אביב, מקרים שבהם לא מצליחים להכריז על האנשים האלה בתור דיירים לא חוקיים ולהעיף אותם. והדבר השני שהם צריכים להתנגד לו זה לרווח הסופי, זאת אומרת אם יצליחו להתנגד לגובה הבניין, לשימוש המניב של הנכס העתידי, אז יכול להיות שהאינטרס להעיף אותם ירד. וכאן נשאלת השאלה, מה קורה בין הזהות של המצטרפים החדשים לקהילה, האנשים מהאוכלוסייה הפחות מוחלשת, ואני מעדיף את המושג פחות מוחלשת, לבין האוכלוסייה היותר מוחלשת שנמצאת שם. אין ספק שלאוכלוסייה הזאת מספרים, אוכלוסייה הפחות מוחלשת, שהם באו להציל את המצב, הם ישקמו את השכונה, בזכותם המקום הזה יפרח, וזה פשוט יהיה נפלא והם יפרחו את השכונה שלמה, כמו שאמרתי קודם, התפיסה סוציאליסטית, קולוניאליסטית, הציונית של העבר, אבל זה לא קורה כמובן רק בישראל. אבל זה לא בטוח שזה נכון, כיוון שהסיבה העיקרית שאומרים לאנשים את הדברים האלה, שזה נורא זול. מאוד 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 זול להגיד לבן אדם, הנה קח איזשהו סיוע קטן, בוא נקים לך גלריה פה באיפה שהיה גן ילדים, אולי נקים איזה בית קפה נחמד, הרבה יותר זול מאשר תמריצים כלכליים אחרים שעיריות יכולות לעשות. לכן גם אם זה לא אפקטיבי בכלל, במבחן עלות תועלת, העלות מאוד נמוכה. אז אומרים, אם לא יועיל לא יזיק. דבר שצריך להגיד לאנשים האלה זה שיש להם בפירוש פריבילגיות. הם מגיעים עם מה שמכונה הון אנושי גבוה, הם מגיעים עם יותר השכלה, הם מגיעים לפעמים בהתארגנות מסוימת. עמדת סטודנטים, קיבוץ עירוני, כל מיני פורמט כאלה, קהילה שיתופית, מעודדים את זה גם מבחינה מוסדית, ואז הם מגיעים מה שנקרא הון חברתי יותר גבוה, יכולת לשתף פעולה. שני הדברים האלה הם מאוד מאוד אפקטיביים בלהיאבק נגד הניסיונות לגרש אותם או אחרים. וכאן יש את השאלה הקריטית, האם האנשים האלה
חושבים שהם יחוסו עליהם בתהליך הנישול, למרות שהם רק שוכרים דירה בשפירה או בפלורנטין, כשיבואו בולדוזרים הם ימצאו את עצמם בקומה ה-18, או שהם מבינים שהם רק הבאים בתור, מה שנקרא, כמו שאמרתי, המוחלשים פחות. וזה לא חד משמעי מה הם יחליטו. הם מחליטים הרבה פעמים איפה הם, לפי איפה הם מוקמים בשרשרת המזון של הדיירים. וכאן אני אקפוץ למקרה מעניין מאוד שנמצא בירושלים. אגב, הנישול המקורי בו הוא נישול של פלסטינים מאדמות. בשנות ה-60 המאוחרות ישראל מכריזה על הפקעת אדמות אדירה במזרח ירושלים ומפקיעה שטחים עצומים, לא מיושבים בעיקרה. בין היתר בדרום ירושלים, קרוב לבית ג'אלה, ומאוחר יותר מוקמת שם שכונת גילו, ובשכונת גילו מוקם מרכז קליטה, מרכז קליטה לא קולט, אף אחד, ומהר מאוד מעבירים אותו לחברת עמידר שתנהל אותו כדיור ציבורי. גם עמידר לא מצליחה לשקם בו דיירים, הוא בנוי בסגנון ברוטליסטי ישראלי מדהים, מאוד מאוד מרתק מבחינה אדריכלית, אדריכלים מרהירים על זה, לאנשים זה פחות נחמד, דירות 40 מטר. דרומיות, יש ככה דליפות מהקירות. ובשנות ה-90 נכנסות לשם שלוש קבוצות מעניינות, אחת זה עלייה ברית המועצות, בעיקרון לא משקנים את העלייה הזאת ברובה בדיור ציבורי, אבל הזקנים יותר, אנשים עם פחות יכולת כלכלית מגיעים לדיור ציבורי. קבוצה שנייה, זה נקראים הפולשים, הייתה מחאת דיור בירושלים מאוד חריפה, מגיע החורף, האנשים האלה צריכים למצוא איפה הם נמצאים במקום באוהלים, והם נכנסים לדירות שם, נקראים פולשים. עמידר מגיעה איתם להסתר, היא לא מכירה בהם כזכאי דיור ציבורי, אבל ניתנת להם להישאר. קבוצה נוספת זה אנשים שמכרו את דירת הדיור הציבורי שלהם במקצעי המכירה, ולא גרים בה או מזכירים אותה לאנשים אחרים, בדרך כלל מזכירים אותה לאנשים אחרים, עברו לגור, לא בדיוק את הדברים מתם, תודה לאל. ותהליך הפרטה מאוד מיוחד לישראל גם. והקבוצה הרביעית זה קיבוץ עירוני. קיבוץ עירוני, רובם אנשים יותר דתיים מהסביבה שלהם, קבוצה שיתופית ברובם, לא שיתופית כמו הקיבוץ הוותיק, אבל יותר שיתופית מהקיבוץ המודרני, שחיה שם בחיים של שיתוף מסוים, עם מכינה שיושבים בה סטודנטים וחבר'ה לפני צבא. והם, בכל קריטריון קלאסי, נחשבים ג'נטריפיקטורים בתפיסה של הנישול התרבותי, הזהותי, שתיארתי בהתחלה. הם באו ולקחו לעניים את המקום שלהם. ספציפית, לוקחים דירות דיור ציבורי, שזה דבר מאוד מאוד נדיר בירושלים היום, ויושבים בהם במקום דיור ציבורי. הם לא סיבות לחוס עליהם. אבל מה שמעניין זה שאין להם שום זכויות במקום. מבחינה חוקית, אין להם שום זכויות. נתנו להם את זה בהשאלה. הם אפילו לא דיירי דיור ציבורי עם זכאות. הם לא קנו את הדירות במבצעי מכירה, כמו שהם אמרו בעצמם, קצת טמבלים. והחבר'ה האלה צריכים להחליט מה לעשות. חברת עמידר מגיעה ומציעה לעשות פינוי-בינוי במקום. בתהליך פינוי-בינוי, מי שיש לו דירה מקבל דירה יותר גדולה. תהליך ספקולטיבי. אגב, היזמים בדרך כלל ממהרים לקנות את הדירות לפני שהם עושים את התהליך פינוי-בינוי, הם מרוויחים ככה פעמיים במכה, מקבלים את הדירה היותר גדולה כאילו הם דיירים, וגם את הרווח של היזם. שולחים בני משפחה לקנות, מספרים לחבר'ה שעוד מעט יהיה פינוי-בינוי, אולי כדאי לכם לקנות, ספרו לי, תשנו לי אחר כך בשחור. כל הדברים האלה קיימים. אגב, גם הבעלים הוותיקים מתחילים לסחור בדירה שלהם כאילו כבר דירה גדולה. מממשים את הרווח הספקולטיבי מיד. סוחרי דירות נזרקים למצוא דירה במקום אחר, בעצות מאוד הגורל שלהם. דיירי דיור ציבורי מקבלים דירה יותר גדולה, אבל נדרשים לשלם על חלקה. וזה בדרך כלל מגרש אותם ומקטין את מלאי הדירות הציבורי בסופו של דבר. והפולשים והחבר'ה של הדיור של הקיבוץ העירוני מוצאים את עצמם בעמדה מעניינת ביחד. הדרך היחידה שלהם לשרוד את התהליך הזה, שוכרי הדירות המשיכו לשלם מה ששילמו, בעלי דירות הסתדרו, דיירי דיור ציבורי די דפקו, הם חסרי מעמד לחלוטין והם פתאום יצטרכו לשלם שכר דירה שהם לא תכננו לשלם.
לעת פתאום יש אינטרס לייצר במקום חזקה פוליטית שלא הייתה קיימת כחזקה חוקית בכלל. למרות שאין להם שום זכות חוקית להישאר במקום הזה, הם, עם היכולת שלהם להתארגן כקיבוץ עירוני, עם היכולת האישית של כל אחד להתנסח, להגיש ערעורים לוועדה מחוזית ולבוא במסע ומתן עם היזם וכן הלאה וכן הלאה, ואפילו לאיים במאומות, האנשים האלה מוצאים את עצמם באותו סירה בדיוק עם הפורשים, ובאופן מעניין, אגב, משיחה איתם נראה שכרגע הלך הרוחות זה שהם ינסו למנוע את פינוי בינוי, אלא אם כן יכירו אפילו בזכויות של זוכרי הדין ושל הפורשים ושלהם. הנקודה החשובה היא כזאת, התהליכים האלה שפועלים על השכונה, תהליכים כלכליים בעיקר, תהליכים מעמדיים שקשורים להצבר הון, וקשורים לחוסר היכולת של ההון להרוויח מייצור ופנייה שלו לנסות להרוויח מנדלן. היכולת של אנשים להתנגד מבוססת על, על המשאבים הפנימיים של הקהילה, אבל המשאבים האלה לא נובעים רק מאיזשהו טוהר תרבותי, מזהות שאין בין בהפרעות, שאין בה נגיסות מבחוץ, אלא לפעמים משילובים לא צפויים של האנשים האלה אחד עם השני, אבל מה שהבאתי של גילו היא באמת רק דוגמה אחת. תודה רבה. טוב, קשה עכשיו. א', התחלנו את הסבב של שאלות תוך הפסקה. זה אומר שכל מי שישאל ישאל על חברון, זמן הפסקה של חברון. ב', יש לנו חיתוף מרענן במזנות, יש לנו חלב סויה, לבקשת החברים אתמול, אפילו ריבה שחברים הביאו, ריבה מאוד, אפשר להגיד. אז בהפסקה יש קפה ותה, אפשר לגשת בחלק אחורי של העולם, ונפתח את ה... אני מבקש כמובן להיות קצר ככל שאפשר, כי אנחנו בול ב-12:30, מתחילים את השיחה הבאה. ואפרופו המאבק בדולינריום, כאילו כמו שהומוסקסואליות פונקציה של אי התאמה לחברה, אז אני חושבת שבטווח הרחוק מה שצריך לעשות זה התאמה של המערכות החברתיות וכדומה, כך שאנשים עם מוגבלויות או אנשים שמתויגים או אנשים שסובלים מכל דבר שמונע מהם להשתלב, התאמה של כל מערכת כזו או אחרת, כך שאנשים שונים יוכלו להשתלב בחברה. זה בעיניי פתרון לטווח רחוק. מניח 100% של החברה הופכת לא מנהל. מה יש שם לחברה? כן, אז לא נשאר כיוון שלא יהיו ילדים. אדוארד, יש אנשים שרוצים לדבר. אני לא צריך לקיים יחסי מין ומגבי כיתה סוציאלית. מצד שני, לא זה פסקה הצעה שלי. אני חושב שתפסת בדיוק את... אני עשיתי להציל את הציונות, ברור, כן? ברור לי, שאתה לא יודעת, ברור. אני לא בטוח שאני מצליח. אבל אני חושב ש... עכשיו בלי צחוק, לא זאת הכוונה. באמת, ניסיתי לעשות פה תרגיל של להשתמש בארגז הכלים של פוקו ולפצח את התפתחות היישוב היהודי בעיניים שונות לגמרי, לא בצורה דטרמיניסטית, עקבית, אלא לחפש את העיר הציפויות, את הסיפור הלא מסופר, וזה מאמר מאוד מאוד קצר למשהו שצריך לפתח הרבה יותר. זה שבינינו, אפשר להגיד שניסיתי להציל את הציונות. אני באמת חושב שהציונות יכלה להיות אחרת, כמו שהקומוניזם יכל להיות אחרת, כשהוא הפך לפוליטי. גם המשיח יהיה אחר. יכול להיות. אבל היום אנחנו רואים, המשיח כבר היה אחר, זה נוצרי. כולם פה חושבים, אין ברירה. המחשבה הזאת שאין ברירה, הגענו לאן שהגענו, ולא הייתה לנו ברירה, זה כבר לא, זה כבר עניין שבתוך המודעות שלנו, ואת זה צריכים לפצח ולשבור. אני חושבת שאם אנחנו
צריכים לשבור. מיכה, בבקשה. כן, אני רציתי את זה, יובל לשאול... כל רמרה. אז השאלה היא, מה עושים? אתה יודע שאנחנו עכשיו בשני חקיקה על חוק ההתחדשות העירונית, והשאלה מה עושים במקרה של גילו, לגבי הקיבוץ העירוני אין לי ספק מה עושים, אנחנו צריכים להיות נגדם ולהוקיע אותם, שבוצים תפסים לרחוב הסיבורי, אבל לגבי כל השאר, השאלה באמת, האם אנחנו מתנגדים בכלל לכל הפרויקט ההתחדשות העירונית בגלל שאנחנו יודעים שמראש תהיה ג'נטריפיקציה בטוח, או שאנחנו הולכים על נקודות של זכויות דיירים ואנחנו מנסים לממש אותם במאבק איזשהו בערך. אני אענה ככה. מכיוון שתהליכי שוק הנדל"ן הם מנשלים ביסודם, המטרה של סוציאליסטים מול שאלות של התחדשות עירונית הוא להוציא מקסימום מהשימוש בדיור מעולם המסחר בדיור. מקסימום שאפשר להפקיע מידי שוק הנדל"ן, זה מה שצריך להשיג. והדבר הזה הוא לא בלתי אפשרי. להעביר למדינה. יש יותר מדרך אחת. אני חושב שגם העברה לבעלויות פרטיות בצורות מסוימות במקומות מסוימים מפחיתה במידה מסוימת את הפגיעה. שוב, לא בהשוואה לדיור ציבורי, אבל בהשוואה, כן, לסכמויות וכן. יש גם פתרונות שמוצאים של סכמויות לטווח ארוך ומובנות שנעלמו מישראל לפני הרבה שנים ואולי יש מקום להחזיר אותן. להקטין את ההשפעה של דיורי שוק זה דבר מאוד חשוב. עכשיו, בחלק מהמקומות, מה שהבאתי באחת מהן, המצב הפיזי מחייב חידוש. המצב הפיזי מחייב חידוש, והאקסיומה הניאו-ליברלית היא שאין כסף מבחוץ. כל פרויקט צריך לממן את עצמו. אני לא יודע באיזה דיבר מלוחות הברית זה הגיע, שפרויקטים צריכים לממן את עצמם ולהיות רווחיים במחירי התשואה הפנימית. זה לדעתי עקרון כלכלי חסר ערך חברתי. ואל תמעט. הגישה הזאת היא הרסנית כיוון שהיא מחייבת כדאיות כלכלית לשאלות חברתיות ולכן כל הנושא של פינוי בינוי ושתמ"א 38 ודוגמאות אחרות נכנס ותלוי אם אפשר אבל צריך להיאבק על זה שתיקון של בעיות פיזיות או חברתיות לא יותנה ברווחים והדבר האחרון זה שאפשר וצריך להיאבק על זכויות דיירים ויש מקומות שהצליחו, לא תמיד לוקחים בחשבון את האפשרות של להתנגד לתוכנית הבינוי. כי אם אין תוכנית, היזם לא יכול ללכת קדימה. והתנגדות לתוכנית בינוי, גם באמצעות של מחאה מאוד עקיפה ברחובות, יכול להכריח את ההון לבוא למסע ומתן שיכיר יותר את התוכנית של התושבים. גם קודם מקרמיאל, אני מלווה קהילה בדואית בתוך שכונת רבין בקרמיאל 200 נפשות שרוצים לגרש אותם, להעביר אותם לתחום מושב רמיה, כפר רמיה ואני רוצה לשאול מה הניסיון, מה הלקחים, מה האסטרטגיות שהמאבק הציבורי בתוך הקהילה היהודית יכול אולי לתת לנו תובנות למאבק של המיעוט הלאומי הפלסטיני הערבי הבדואי בתוך קרמיאל שגם רוצים לנשל אותם ולהקים שם פרויקטים במיליונים, עשרות מיליונים, ולאלה לתת גרושים וחלקות תלויות. אני מרגיש קצת קטונתי מלענות על השאלה, אבל אני מענה את המעט שאני כאן יודע. ניסיונות בישראל לא אחרות. בישראל הגישול עובד יותר טוב. כן מוגר. יש דוגמאות בעולם, גם מתושבי פרבלו, גם מתושבי אסלאם וצפיים אחרים. זה לא עובד, לא שומעים. לא, דבר. אני אגיד ככה. דבר, לא, דבר למיקרופון. תן לי יותר קל. אני אחזור. יש דוגמאות בעולם, גם של תושבי פאבלות, גם תושבי סלאמס מסוגים אחרים, שהצליחו בתהליכים של מה שנקרא תכנון סניגורי אדמוקרטיבי, לעצור מגמות מאוד מאוד מסוכנות, אפילו להכיר בצורת החיים של יישוב, מה שנקרא הפורמלי. התובנה היחידה שאני יכול להציע היא שאפשר לנצח ושלאוטסיידרים
יכול להיות ערך אדיר במתן משאבים שהשלטון וההון לא מעריכים שיש בידי התושבים ובגלל זה הם מזלזלים בהם. בקיצור סולידריות. כן, בבקשה, רציתי להגיד משהו. מה שאתה תיארת בצורה כל כך מוצלחת, אני כבן 83 עברתי את כל התקופות האלה. זו הייתה סקירה היסטורית מצוינת. האם אפשר ללמוד אבל מהסיום שלך, שאני מאוד מסכים איתו, הסיומת שלך, מהסיומת שלך, שהפרקטיקום היה שונה מאשר התיאוריה. אז אולי גם המניפסט עצמו הוא לא מתאים כולו כלוחות הקודש למאה ה-21, ובית, האם בכל זאת מה שגם אתמול הוזכר כאן, וכאן שני החברים האלה הזכירו את זה, שתמיד התעלמנו מזהויות שונות שמרכיבים את החברה. אני הקשמתי לפחות פעם, כשיצאתי לפנסיה, להיות 5 שנים מסכנים וללוות גידול של מכללה להכשרת עובדי הוראה. וראיתי את השוני ואת הצרייטי של הציבור הערבי בארץ. האם אנחנו עשינו את זה? זאת אומרת, אי אפשר להתעלם מזהויות שונות שמרכיבים את החברה לאורך כל התקופה הזאת. והגיע הזמן שנתחיל בביקורת איך זה קרה שהפרקטיקום עד כדי כך נכשל, שהגענו לגודל שרק 6,000 יהודים הצביעו עם הרשימה המשותפת. מה קרה? ההתעלמות מהזהויות השונות, גם בציבור היהודי, גם בציבור הערבי. אני אענה בקצרה פשוט, כי באמת הזמן דוחק. אני חושב שהציונות נולדה במקור כפתרון של יהודי מרכז ומערב אירופה ליהודי מזרח אירופה. כל היתר התפתח תוך כדי הליכה. לא היה בצפי, לא יהדות המזרח, לא ראו את הפלסטינים ממטר. כל הדברים האלה קרו תוך כדי, לא היה ספרון עם הוראות מה לעשות, ומנגנוני הכוח תמיד יצרו את האפליה הזאת לפי מה שנראה להם הכי טוב באותו רגע. ככה זה היה אינסטרומנטלי כלפי יהודי המזרח, ככה זה היה בכלל עוין ומתיר כלפי הפלסטינים, ואני חושב שבמקור בכלל לא ציפו לכאלה התפתחויות. תודה רבה, אנחנו בדיוק בעוד 10 דקות, יש לנו 10 דקות לפיפי, קפה, תה, בבקשה, 10 דקות כאן, ותודה לפאנליסטים. כמו של נאום, זה פריצה של איזושהי מערכת רעיונית מתגלגלת מאז שנות ה-80. נקודת המוצא לדיון הזה היא ירידה במעמד ובמשקל של המרקסיזם, שחלה גם באקדמיה המערבית וגם בקרב סוגים אינטלקטואליים וגם צריך לומר בפוליטיקה ובתרבות הכללית. ירידה אם כן במעמד ובמשקל של המרקסיזם לעומת העלייה של הפוסט מודרניזם מאז שנות ה-80 של המאה ה-20. הירידה הזאת הניכרת מאוד של המרקסיזם והעלייה המטאורית של הפוסט-מודרניזם לפחות בשנות ה-80-90 כאמור מורגשת, כמו שאמרתי, מאוד באקדמיה ובתחום האידיאולוגי, אבל גם בפועל, לא רק בתחום הדיסקורסיבי, אלא גם בפועל בפרקטיקה הפוליטית והחברתית. בין השאר נפל כקורבן של המהלך הזה
המושג של הסובייקט המשחרר, ההיסטורי-פוליטי. והשאלה שאנחנו שואלים, אנחנו שואלים שתי שאלות גדולות בעבודה הזאת. אחת היא כאמור לגבי היחסים התיאורטיים בין מרקסיזם ופוסט-מודרניזם, והשנייה היא, כפועל יוצא של הראשונה, של הדיון הראשון, היא השאלה שנוגעת לסובייקט ההיסטורי, הקולקטיבי, המשחרר או הפוליטי. והשאלה שנשאלת היא בהקשר הזה, האם יש עדיין אפשרות לחשוב בצורה מושכלת על סובייקט במונחים המרקסיסטיים הקלאסיים שלו. והשאלה הזאת תלתה שוב לאחרונה בהקשר לאירועי מחאה שונים שהתרחשו בעולם, בישראל ב-2011, אירועים מקבילים במקומות שונים באירופה, באמריקה הלטינית, בארצות הברית, האביב הערבי, סו קול, ועוד. ונשאלה השאלה אז, וממשיכה להישאל, האם אפשר לדבר בהקשר לאירועי המחאה האלה על הסובייקט המהפכני? כנראה שלא, אבל לפחות על הסובייקט הפרוגרסיבי. ונשאלת השאלה, האם יש דבר כזה, מה הוא? והאם ייתכן לדבר עליו עוד היום? התיאוריה המרקסיסט של הסובייקט המהפכני כמעמד שבו מתמזגים האינטרס האוניברסלי בשחרור אנושי עם האינטרס הפרטיקולרי, הכלכלי של המעמד, מוכרת היטב, ואני לא אכנס אליה בהרחבה, אבל כמו שכבר רמזתי, גם הפוסט-פורדיזם וגם הנאו-ליברליזם כתנאים, וגם הפוסט-מודרניות והפוסט-קולטורליזם כצורות של פילוסופיה או של תודעה ושל תרבות, ערערו אם לא מוטטו, ובוודאי אתגרו את העמדה הקלאסית הזאת של המעמד המהפכני. וכגורמים מסייעים לאתגר הזה על המעמד, אפשר לדבר גם על הנסיגות שחלו במעמד של מפלגות סוציאל דמוקרטיות, לא רק קומוניזם ומרקסיזם, בעולם כולו, בעולם המערבי, כאן שהייתה להם, היה להם מעמד מאוד נכבד אחרי מלחמת העולם השנייה. ועוד גורם מסייע לשרשרת הנפילות הזאת של המרקסיזם, בוודאי הקלאסי, הוא כמובן נפילת הגוש הסובייטי, קריסת הגוש הסובייטי ב-1989, למרות שהשאלות של הקשר בין התיאוריה המרקסיסטית והמשטר הסובייטי הן שאלות מאוד סבוכות ומורכבות, ונפילת האחד או הכחשת האחד אינה בהכרח נפילת או הכחשת השני, אבל בכל זאת בוודאי שישנו הייתה איזושהי זיקה אסוציאטיבית עם קיומו של העולם הקומוניסטי, בין קיומו של העולם הקומוניסטי לבין המחשבה על אלטרנטיבה, למרות ששוב העולם הקומוניסטי גם מבחינה אחת טיבה המחשה לאפשרות קיומה של מהפכה, אבל מצד שני גם היווה, הייתי אומר, הרתעה מפני התוצאות הבלתי צפויות והבלתי רצויות של מהפכה. כך שגם במישור התיאורטי, כמו שאמרתי, חלו שינויים, ואלה התבטאו למשל בשנות ה-90 במיוחד, ביחס למעמדו של המרקסיזם, ולעומת זאת עליית המעמדו של הפוסט-מודרניזם בתוך השיח האינטלקטואלי ובפרקטיקות הפוליטיות. תיאוריות שעלו בשנות ה-90 שיקפו את המציאות הזאת, מצד אחד למשל התזה המפורסמת של פרנסיס פוקויאמה על הניצחון הסופי
של הקפיטליזם הליברלי, הדמוקרטי, של חברת השוק וכולי, לעומת גם חזון הפוך דווקא, תזה הפוכה דווקא, התזה של סמואל הנטינגטון, משנות ה-90 המקדמות גם, על התנגשות הציביליזציות כעל חלופה בעצם להתנגשות האידיאולוגיות. ההתנגשות האידיאולוגית בין ימין לשמאל, בין הגוש המזרחי לגוש המערבי, לפי התזה של הנטינגטון בעצם מוחלפת בהתנגשות של ציביליזציות שיש להן זהות תרבותית מתמשכת וסגורה וכן הלאה, ואיך איזה תזה שלא מקבלים או שלא חושבים שהיא רלוונטית, אחת משתיהן או איזה צירוף של שתיהן, גם כאן יש מעט מאוד מקום לתפיסות המרקסיסטיות הקלאסיות. גם התנועות החברתיות החדשות שהיו בשנות ה-80-90 ואשר נחשבו אז כתחליף למפלגות ולאיגודים מקצועיים וכדרך המלך לעשייה פוליטית אופוזיציונית וביקורתית, אחד המאפיינים שלהם זה שהם לא ייצגו מעמדות וגם לא השקפת עולם או אידיאולוגיה כוללת בדרך כלל, אלא הם העדיפו את הגישות של מאבקי זהויות, בין אם אלה תנועות פמיניסטיות או תנועות אתניות או תנועות שמבוססות על איזה שהם סגנונות חיים או העדפות חיים, כולל תנועות אקולוגיות ואחרות. לאף אחת מן התנועות הללו, או באף אחת מן התנועות הללו, הגורם המעמדי לא היה בולט או לא עלה בכלל על סדר היום כמעט, אלא אם נפרש באיזושהי צורה את התנועות האלה עצמם כתנועות של המעמד הבינוני וכולי, שזה סוג מסבך את התמונה, אבל בכל מקרה לא מחזיר לתמונה את התפיסה המרקסית הקלאסית של סובייקט. עכשיו, מאז המהפכה או המהפך הרעיוני הזה שאני מדבר, דיברתי עליו כאן בקיצור, המהפך הרעיוני הפוסט מודרני והפוסט סטרוקטורליסטי וכן הלאה, התחלפו הפרמטרים של הוויכוח החברתי המרכזי. אם קודם היה ויכוח, כמו שאמרתי, אידיאולוגי בין ימין לשמאל, והוא השתקף גם בתוך מדעי החברה, בתוך הסוציולוגיה, בתוך מדעי הרוח, בין מסורות תיאורטיות ומחקריות שנחשבו כיריבות וכמתנגשות זו עם זו, אז עכשיו הפרמטרים התחלפו מהמאבק הזה בין ימין ושמאל, המאבק הרעיוני, למאבק בין מודרניות ופוסט-מודרניות, ובפורמציה החדשה הזאת של, בקונפיגורציה החדשה הזאת של הבניית השיח, נאמר, המרקסיזם הפך לשלוחה אחת של המודרניזם, ובמובן הזה הוא יושב יחד באותה משבצת עם המודרניזם כנגד הפוסט-מודרניזם. ורדיקלים, חוגים רדיקליים חדשים שהצטרפו לדיון החברתי והאינטלקטואלי נטו לתמוך בפוסט-מודרניות ולשלול את המודרניות ובתוכה את המרקסיזם. והמרקסיזם יחד עם המודרניזם בכללו הוא אשם בשורה של הטיות ושגיאות מודרניסטיות כגון פאונדיישנליזם, מה שנקרא יסודנות, רדוקציוניזם, אובייקטיביזם, אוניברסליזם, טליאולוגיזם, אינסטרומנטליזם, אירוצנטריות, פלוצנטריות ואסנטיאליזם וכיוצא בזה. זאת אומרת, כל הארסנל של הדימויים השליליים שהפוסט-מודרניות והפוסט-סטרוקטורליזם ייצרו ונגדו אותם וחשפו אותם
או כהבניות שמסתירות אינטרסים זרים, למשל שליטה מערבית, כן? או כאמונות מטאפיזיות שאין להן בסיס ממשי. וכך יצא שבעוד שבשנות ה-50, 40, באקדמיה המערבית, מי שפסל את המרקסיזם והוציא אותו מחוץ לגדר בעצם היו השמרנים, או הימין האידיאולוגי, בשנות ה-80-90 מי שפנה נגד המרקסיזם בעצם היו דווקא הרדיקלים החדשים, הפוסט-מודרניים, הפוסט-קולוניאליים, הפוסט-סטרוקטורליסטים וכו'. אז כל זה מוביל חזרה אל השאלות שאיתן פתחתי, שהשאלה הראשונה היא, אני רק מזכיר בקיצור, היא היחס בין המרקסיזם לפוסט-מודרניות, כיצד מרקסיסטים או כיצד התיאוריה המרקסיסטית מתמודדת עם הזירה הפוסט-מודרנית הזאת החדשה שדיברתי עליה בקצרה. ושאלה שנייה, לאחר הדיון הזה וכתולדה שלו, כיצד ניתן לחשוב, אם ניתן לחשוב, על הנושא שכל כך נמצא בלב הדיון המרקסיסטי של הסובייקט המשחרר. השאלה הראשונה, אם כן, כיצד מרקסיסטים, תיאורטיקנים מרקסיסטים, הגיבו ועדיין מגיבים, הסיפור לא נמשך, אם כי צריך לומר שהיום שאנחנו מדברים ב-2015, גם מעמדו של הפוסט-מודרניות, מעמדם של הפוסט-מודרניות והפוסט-סטרוקטורליזם, כבר לא מה שהיה פעם, בשנות ה-90 נאמר, גם הם ספגו מכות ביוקרטיות ובמידה מסוימת זה סדר יום שלפחות בלהט הראשוני שלו ובחידוד המופרז שלו מיצה את עצמו, אבל אני לא חושב שהוא עבר ונגמר, אני דווקא חושב שהוא הוטמע בתוך המערכת החשיבתית התרבותית הגבוהה שלנו, כן, האקדמית וה... די וכן הלאה, ועל זה אני עוד אמר דברים בהמשך. ככה שהשאלה הראשונה אם כן, כיצד מרקסיסטים, כיצד התיאוריה המרקסיסטית מגיבה, הגיבה ומגיבה לאתגר הפוסט-מודרניסטי, נקרא לזה כך. ואני אומר מראש, אני לא רוצה לנקוט פה עמדה נורמטיבית, אני לא בא מראש או אני גם לא שואף בתוך העבודה הזאת להגיע לאיזושהי קבלה או פסילה חד משמעית של אחת האפשרויות התיאורטיות, אלא כאמור אני שואל כיצד הדיון הזה מובנה, מה העמדות האפשריות בתוכו בעצם, איזה שדה דיסקורסיבי בעצם נפתח פה בין המרקסיזם לפוסט מודרניות. ותוצאה של חקירה של השאלה הזאת הובילה אותנו למחשבה, את דני ואותי, שיש ארבע דרכים עיקריות שניתן למיין עליהן את התגובה המרקסיסטית לאתגר הפוסט-מודרני. שתי אפשרויות הן פשוטות, במובן זה שהן מוחלטות וכוללות. זה, נקרא לזה, תגובה שלילית מוחלטת מצד מרקסיסטים לפוסט-מודרניות, או תגובה חיובית מוחלטת לאתגר הזה, קבלתו ובעצם הזדהות איתו. אז אלה שתי האפשרויות הראשונות שנוצרות בשיח כמובן, או שדוחים משהו או שמקבלים אותו באופן גורף, נקרא לזה, כן? לא באופן מוחלט. לעמדה השלילית המוחלטת ש...
של מרקסיסטים כלפי פוסט-מודרניות. אנחנו ניתנו לה את הכותרת של מרקסיזם אנטי-פוסט-מודרניסטי. ולעמדה החיובית המוחלטת של מרקסיסטים כלפי הפוסט-מודרניות היא מכונה בשם פוסט-מרקסיזם. ואני תכף אפרט קצת לגבי שתי העמדות הללו. בואו נחכה עם זה עד הסוף ונראה אם זה... לא, אני לא מזדהה עם השנייה. אני, אם לענות לאתגר שלך רק בסוגריים, אני חושב שהפוסט-מודרניות צריכה להיות מוטמעת בתוך החשיבה שלנו, אבל לא בצורה גורפת ומוחלטת, תוך כדי שלילת הדיון המרקסיסטי בכללו, אבל בצורה אחרת, וזה מה שאני מנסה לפתח כאן. אז דיברתי על שתי האפשרויות הפשוטות, שלילה או חיוב, גורפים של האתגר הפוסט-מודרני, ויש גם שתי עמדות מורכבות יותר, נקרא לזה בשפה של היום, שמבקשות להכיל בדרכים שונות את הפוסט-מודרניות בלי לוותר לחלוטין על המרקסיזם. ואנחנו פה סיווגנו את האפשרויות גם לשתיים עיקריות. הראשונה קראנו לה מרקסיזם פוסט-מודרני, והשנייה קראנו לה סינתזה מרקסית פוסט-מודרנית. ההבדל ביניהם הוא שבמרקסיזם הפוסט-מודרני הדגש הוא על המרקסיזם, זאת אומרת, זו עמדה מאוד מרקסיסטית שמטמיעה בצורה מסוימת את הפוסט-מודרניות, אני תכף אסביר. ובעמדה השנייה של סינתזה מרקסית פוסט-מודרנית, הסינתזה מתבססת על איזושהי דואליות, איזושהי תפיסה ששני הדברים האלה קיימים או צריכים להיות קיימים במקביל. אם היה פה לוח, הייתי מצייר טבלה כזאת של 2x2, של 4 משבצות, שהיו ממיינות יפה את האפשרויות האלה. אז אני רק מסכם מה שאמרתי עד עכשיו, 4 אפשרויות. שלילה מוחלטת, מרקסיזם אנטי-פוסט-מודרני, חיוב מוחלט, פוסט-מרקסיזם, שיש פה בעצם ויתור על המרקסיזם, ושתי עמדות מורכבות יותר, בדרכים שונות יוצרות קשרים בין העמדות האלה, מרקסיזם פוסט-מודרני וסינתזה מרקסית פוסט-מודרני. ועכשיו להסברים קצרים, המרקסיזם האנטי-פוסט-מודרניסטי, המרקסיזם האנטי-פוסט-מודרניסטי מאפיין חוגים מרקסיסטים שונים במערב, למשל בארצות הברית את החוג שסביב Monthly Review Journal והוצאת Monthly Review, הוגים כמו לאו פאניץ' ורבים אחרים כמו אלן ווד, שהיא מחלקת את זמנה בעיקר בין קנדה ואנגליה, והמרקסיסט, הייתי אומר, אולי הבכיר היום באמריקה במישור האקדמי, אריק אולין רייט. וגם במקומותינו כמובן לא נפקד הזן הזה של מרקסיסטים אנטי פוסט-מודרניסטים. הייתי אומר שאולי דני גוטווין הוא אחד הדוברים של הגישה הזאת, שממשיכה לדגול בקונספט של המעמד כקונספט המרכזי של הניתוח הפוליטי, הסוציו-פוליטי. ואני
אני מתאר לעצמי שגם לחדר הזה ובסביבה הפוליטית הזאת יש את המופעים של הגישה הזאת, למשל הסיסמה הקלאסית של המפלגה הקומוניסטית על זה שעמלי, או מעמד העמלים בשני הצדדים, היהודים והערבים, האינטרסים שלו יגברו בסופו של דבר על היריבות הלאומית, כן, יהודים וערבים מסרבים להיות עובדים, עובדים, עובדים. ודווקא פוליטיקה של זרויה. כן. סלח לי, אתה נוכל להרחיב לדברים בסוגית מה זה פוסט-מודרניזם כהגדרה? אני לא יודע... לא כולם מסכימים כמוכם. אני לא יודע אם הקהל מוכן, אבל זאת השקפה שטוענת שאין היסטוריה במובן ההגליאני-מרקסיסטי, היסטוריה שמתפתחת לקראת איזשהו פתרון, איזשהו חזון, שאין סובייקט במובן ההגליאני-מרקסיסטי, זאת אומרת שאין את מי לשחרר ומה לשחרר, יש רק עמדות זהות שונות שמצטלבות זו עם זו, וזאת עמדה ששוללת את האפשרות של אמת מוחלטת, שמבוססת על איזושהי נקודת מוצא אמינה, וחושבת האמיתות הן תמיד תוצר של נסיבות ולכן רלטיביסטיות. אם נסכם בשלושת הצירים הללו מה זה פוסט-מודרניות. וכתוצאה מזה כל הכללות שאמרתי קודם, שהמרקסיזם והמודרניזם הם מהותניים ואירוצנטריים ופאונדיישנליסטיים וכן הלאה, נובעות מן הנקודת המוצא הזאת. תודה. אז מה שאמרתי זה שגם בחדר הזה וגם בארצנו יש את העמדה הזאת, והעמדה הזאת דוחה את הפוסט-מודרניזם ומאשימה אותו באידיאליזם, או מייחסת לו אידיאליזם, עיסוק בטקסטים ובייצוגים ובזהויות, דגש על אסתטיקה וסמלים, במקום על העיסוק בהארדקור החברתי והכלכלי, כפי שהדבר... זה עוד 10 דקות או עבור 10 דקות? עוד 10 דקות. אוקיי, מה שנספיק, נספיק. המרקסיסטים הללו טוענים שרואים בפוסט-מודרניות איזה סוג של אידיאליזם שמחליף את המטריאליזם שהוא לדעתם חייב להישמר, ואיזה סוג של סובייקטיביזם רלטיביסטי שמחליף את האובייקטיביות של הידע ההיסטורי המרקסי וכן הלאה, המדעי. והם גם רואים בפוסט מודרניות לגיטימציה למצב הנאו-ליברלי ולא הסבר שלו. אוקיי. הפוסט-מרקסיסטים מציגים תמונת מראה של מה שאמרתי עכשיו, של העמדה המרקסיסטית השוללנית. אנשים כמו בודריאר, ואחרים, בעיקר לקלאו ושנטל מוף, רואים את המרקסיזם כאנכרוניסטי מבחינה סוציולוגית, זאת אומרת, הקטגוריות שלו כבר לא תופסות במציאות של המרקסיזם המאוחר, בוודאי, וכדוגמטי מבחינה פילוסופית, זאת אומרת, יש לו אוסף של הנחות ודיון שהוא בעצם מופרך או מטאפיזי ולא ניתן להצדקה, ו... לכן הם מעדיפים לראות את הסובייקט הפוליטי כקשור למושגים כמו contingency, שזה צירוף נסיבות אפשרי, פתוח ותוצאה של דיסקורס פוליטי. זאת אומרת, הסובייקט הפוליטי,
מי שפועל בהיסטוריה הפוליטית הוא לא קיים קודם לכן באיזושהי צורה אחרת, כמעמד חברתי נאמר, בתחום הכלכלי, ואז הוא הופך לסובייקט פוליטי. אלא הוא מתכונן תוך כדי השיח והפרקטיקה הפוליטית עצמה, היא שמכוננת את הסובייקט הפוליטי. בסופו של דבר יש פה שלילה מוחלטת של העמדה המרקסיסטית ונסיגה ממנה. הם רואים את עצמם כחלק מהמסורת המרקסיסטית, הקבוצה הזאת, או ש... בתחילת הדרך כן, ובהמשכה אני חושב שלא. אלה אנשים שכולם יצאו מהדיון המרקסיסטי ובסופו של דבר הגיעו למקומות אחרים, כגון דמוקרטיה רדיקלית, כמו שנקרא וכן הלאה. אבל אתה אומר את זה כי הם ויתרו על דיון מרקסיסטי שהם דברים? כן. הם, אפשר, אם רוצים לומר בקיצור, אז הם לא חושבים שהמטריה מוציאה מתוכה את הפוליטיקה, אלא הם חושבים שהפוליטיקה היא אוטונומית והיא שיוצרת את הסובייקטים הפוליטיים. המרקסיזם הפוסט-מודרני, לעומת שתי הקטגוריות שדיברתי עליהן קודם, מבוסס על דחייה חלקית של הפוסט-מודרניות. הנציגים הבולטים פה הם פרדריק ג'מסון ודייוויד הרווי, ומה שהם דוחים בפוסט-מודרניות זה את הסלף-קליים של הפוסט-מודרניסטים לייצג פילוסופיה היסטורית ואפיסטמולוגיות חדשות. זאת אומרת, הם לא מקבלים את הפוסט-מודרניות כנקודת מוצא להסבר המציאות ההיסטורית והפוליטית, אבל הם כן אומרים, יש דבר כזה פוסט-מודרניות, זה לא איזה גחמה של אינטלקטואלים שפרשו מהמרקסיזם, כי זה כבר לא משתלם, ואפשר לקבל משכורות יפות יותר כפוסט-מודרניים נגיד, אלא בעצם התודעה והתרבות של הקפיטליזם המאוחר בין זמננו היא אכן פוסט-מודרני, והתיאוריה הפוסט-סטרוקטורליסטית אכן משקפת אותה נאמנה. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על דברים כמו פני השטח שמחליפים עומק, סחורות שמגלמות זהויות, שברור של זהויות חברתיות ותחלופה מהירה ביניהן, כל התופעות האלה אכן קיימות ומהוות את התשתית התרבותית של הקפיטליזם המאוחר. ולכן, אבל בעצם דווקא תפקידו של המרקסיזם מקבל פה משנה זריקת עידוד. כי ההסבר לכך שהפוסט-מודרניות היא התודעה של הקפיטליזם המאוחר מצוי במרקסיזם ובאופן שבו הוא מסביר את צורת הייצור והסבב החדשה של הסחורות. ולכן הם דוחים את הפוסט-מודרניות, רגל אחת של הפוסט-מודרניות, אבל מקבלים רגל אחרת שלה, שמטמיעים אותה בתוך התפיסה המרקסית. וזאת בעיניי עמדה מאוד חזקה, מנקודת ראות מרקסיסטית. מסמל אותה יותר מכל המשפט המפורסם של הכותרת המפורסמת של ג'מסון, שעל פיו הפוסט-מודרניות היא הלוגיקה התרבותית של הקפיטליזם המאוחר. לבסוף, העמדה הרביעית שבה נוקטים מרקסיסטים ביחס, ניקח עוד כמה דקה. העמדה הרביעית שבה נוקטים מרקסיסטים לעומת הפוסט-מודרניות או לעומת האתגר, היא העמדה שקראנו לה סינתזה. הניסיון להחליף ביחד את שני ערוצי המחשבה האלה ואת התופעות שנגזרות מהן. הדוגמה המובהקת לכך היא ננסי פרייזר, שחושבת שיש שני סדרים של עוול או של אי צדק. יש את האי צדק הכלכלי חלוקתי שיוצר מעמדות, ויש את האי צדק התרבותי סמלי שיוצר קבוצות הלכות שיש ביניהם היררכיה, שחורים לבנים, נשים גברים וכן הלאה.
כל אחת מצורות האי צדק הללו, יש לה את הלוגיקה שלה, את המכניזם שלה, את התחום שלה, אבל יש ביניהם הדדיות, שאני לא אכנס אליה כמובן מפת קוצר השעה, ומה שזה אומר, במונחים קלאסיים של מקס ובר נאמר, בעצם זה שננסי פרייזר מקבלת גם את מושג המעמד באופן מאוד רציני, וגם את מושג הסטטוס של ובר כקבוצת יוקרה וכן הלאה, באופן רציני, וחושבת שקיימים קשרים הדדיים ביניהם, אבל אי אפשר לעשות רדוקציה הסברית של האחד לשני. זאת אומרת, הגזענות נגד השחורים באמריקה קשורה למבנה המעמדי של אמריקה, אבל לא נגזרת ממנה, היא קיימת בפני עצמה, והמבנה המעמדי של אמריקה קיים בפני עצמו, ומשלב בתוכו גם גזענות, וכן הלאה. הם שקולים לדעתם? הם שקולים מבחינה לוגית ותיאורטית, הם שקולים, כן. אני רץ הלאה עכשיו באמת לסיום ההצגה בכמה דקות, ועובר לשאלה השנייה של הסובייקט המשחרר, כמו שאמרתי, על בסיס הדיון בשאלה הראשונה, נשאלת השאלה כיצד נראה מנקודות המבט השונות האלה הסוכן ההיסטורי, המשחרר. אז מנקודת המוצא הראשונה המרקסיסטית, הקלאסית, נקרא לה המרקסיזם האנטי פוסט מודרניסטי, היא כמובן, הסוג הזה של המרקסיזם נאחז במושג המעמד הקלאסי. והדוגמה לזה זה אריק אולין ריי, שהוא מחדש את מושג המעמד, למשל, בעיון המפורסם שלו על מיקומים מעמדיים סוטרליים, כאשר הוא מראה כיצד מעמד הביניים בקפיטליזם המאוחר, בעצם הוא מבחינה מסוימת שייך להון, ומבחינה אחרת שייך לעבודה, ולכן זה יוצר כל מיני קונטרדיקציות פנימיות ומתחים פנימיים בתוך מעמד הביניים. זה תזה מאוד חשובה ומאוד מעניינת, אבל היא לא חורגת מהתפיסה שהשחקנים הפוליטיים נוצרים בתוך צורת הייצור הכלכלי. אז זו דוגמה לעמדה הקלאסית שהיא לא יכולה לטפל בנושא של נשים או של עדות או של גזעים או של קבוצות אחרות, אלא כנספחים לנושא המעמדי. כנגד זאת כבר דיברתי על הפוסט-מרקסיסטים שהם בעצם בסופו של דבר גולשים החוצה בכלל ממושג המעמד הקלאסי, ומדברים על איזשהו דיסקורסיב אידנטיטי, על איזושהי זהות שיחית שנוצרת בתוך המערכת הפוליטית עצמה. יש לזה הרבה אפיל, זאת אומרת, יש לזה כוח משיכה רב בדיון הפוסט-מודרני, אבל אם חושבים על זה במונחים אחרים, זה לא מסביר כלום. כי אם אנחנו לא יכולים לקשור את הפוליטיקה לתחומים אחרים, ואנחנו נשארים עם פוליטיקה אוטונומית, אז אנחנו לא נבין לא את הטיעול כלפי אינטרסים מסוימים, ולא את המגבלות האפשריות של קבוצות פועלות שונות, ואנחנו נשאר עם איזה שהם צרכים חברתיים שהם תלושים, או צרכים מוגדרים פוליטית שהם תלושים מהקשרים היסטוריים וחברתיים. ולכן, וזה כבר המסקנה שאני ודני, או אני ואני, אני אומר אני ואני כדי לא לחייב את דני יותר מדי, כי המסקנה שלנו, השארנו אותה במאמר הכתוב, לא כל כך ברורה, אבל אני אומר שהמסקנה היא ששתי הגישות האחרות דווקא, שמנסות לשלב בצורות שונות בין הדיון המרקסי לבין הדיון הפוסט-מודרני בסובייקט הפוליטי, הן גישות יותר פורות. ולמשל, דוגמה אחת לדיון המרקסיסטי הפוסט-מודרניסטי, הדיון של הרווי,
דיוויד הרווי, שמדבר על accumulation by dispossession, אקומולציה בדרך של נישול, שהיא אלמנט שמרקס דיבר עליו בהקשר של הפיכת העיקרים לפועלים שכירים בתחילת הקפיטליזם האנגלי. אומר הרווי שבעצם הסוג הזה של הנישול ממשיך כל הזמן, גם בכל מאות השנים שאחר כך וגם בתקופתנו, וניתן להסביר על בסיסו למשל את הקשר בין מאבק מעמדי לבין מאבק לאומי, או מאבק מעמדי למאבק אתני. כי הנישול, האקומולציה על בסיס נישול, היא בעצם גזלה של מקורות מחיה מקבוצות שמוגדרות באופן תרבותי או זהותי או טריטוריאלי, תלוי במקרה שמדובר עליו. ולכן למשל מאבקים לשחרור לאומי או לשחרור עדתי לצורך העניין הזה יכולים להתפרש כמאבקים מעמדיים בתוך ההקשר הזה של נישול, של אקומולציה בדרך של נישול, ולאו דווקא אקומולציה בדרך של אקספלויטיישן. צבר הון, סליחה. גם הדרך של ננסי פרייזר, שזה הסינתזה המרקסיסטית הפוסט-מודרנית במיון שלנו, שמדברת על irreducible yet intertwined, זאת אומרת, על המאבקים המעמדיים ועל המאבקים הזהותיים כעל בלתי ניתנים להסבר או בלתי תלויים אחד לשני, ויחד עם זאת בעלי זיקות אחד לשני, היא גם דרך פוריה שמאפשרת לנו להבין התרחשויות בקפיטליזם בין זמננו בצורה יותר מורכבת ועם יותר נתונים שניתן להכניס אותם למשוואה, מאשר אם נאחזים בפורמולה המרקסית הקלאסית של מעמד העובדים כמעמד המשחרר האוניברסלי. אני אעצור כאן. תודה. אני רוצה להודות לאורי רם על ההרצאה המרתקת, שאני חושב שבאמת סיפקה לנו מפת דרכים להמשך היום הזה, להסתכל על הטיפוסים השונים של התיאוריות, ואני בטוח שהחומר שהוא סיפק לנו יעדהד בראש שלנו גם הפאנלים הבאים. אנחנו פותחים את הבמה לשאלות. כן, עומרי, בבקשה. אני רוצה לשאול איך דיוויד הרווי באופן ספציפי ועוד אנשים שאתה אומר שנמצאים בגישה שלו, כלומר על בסיס מה אתה אומר שהם מרקסיסטים פוסט מודרניים? כי לפחות מכל מה שאני קראתי בהרווי לא ראיתי שהוא משתמש במונח הזה לתאר את עצמו, אלא הוא מרקסיסט שמתמודד עם הפוסט מודרניזם. אז אוקיי, ואם את אומר שנגיד הדיון שלו ב-accumulation through dispossession בהקשר של המאבק הלאומי, כלומר אני לא רואה איך יותר קשורה לאימוץ של פוסט-מודרניזם מאשר המשך של דיונים על אימפריאליזם ומאבק לשחרור לאומי מלנין עד קוואמה נקרומה עד כאילו אנשים שאי אפשר להגיד עליהם שהם פוסט-מודרניים. אז אני לא הבנתי, לכן איך אתה עושה את החלוקה בין נגיד אלן מייקנס ווד לדייוויד הרווי בגישה שלהם לפוסט מודרניזם? כאילו הייתי שמח, פשוט אני אולי לא הבנתי בדיוק את הדקויות פה. אני חושב שאצל דייוויד הרווי יש קבלה של הפוסט מודרניות כתיאור של המצב התודעתי, תיאור כלשהו של המצב התודעתי והתרבותי של תקופתנו. הוא מסביר כמרקסיסט איך אנחנו מגיעים לנקודה הזאת. אבל כיוון שכך, הוא לא רואה את הפוסט-מודרניות כאיזושהי גחמה של אינטלקטואלים משועממים מהמעמד הבינוני שמשחקים במילים ובאסתטיקה וכן הלאה, אלא הוא רואה את זה כביטוי אותנטי של תקופתנו, שחלק ממנו צריך להסביר וחלק ממנו צריך להיאבק,
ככלל זאת המציאות. גם אלה מקנצבוד, בביקורת של הפוסט-מודרניזם, היא מנסה לתת איזשהו ניתוח מטריאלי ללמה התופעה הזאת נהפכה לפופולרית. ושניהם, ההסבר שלהם שונה ושל אחרים, אבל שניהם לא רק, הם לא רק מנתחים באופן מרקסיסטי, אלא יש להם גם עמדה נורמטיבית שאומרת, בגלל שהפוסט-מודרניזם אכן קשור לעידן הניאו-ליברלי, הם באופן מאוד ברור, אבל אנחנו נגד הניאו-ליברליזם ונגד הקפיטליזם, ולכן מתווכחים, מנסים להבין למה הפוסט-מודרניזם קיים, אבל מתוך ויכוח נורמטיבי מאוד ברור מולו, לא? בוא נשאיר רגע את הנורמטיבית בצד, אני שואל את עצמי באיזה מידה אנשים מקבלים את המציאות הפוסט-מודרנית במישור התרבותי באיזושהי עובדה רצינית שצריך להתמודד איתה. ולהערכתי, תראה, ארבי כתב את הספר המפורסם, פרסם את הספר המפורסם The Condition of Post-Modernity. זאת אומרת, הוא ראה לנגד עיניו מצב שבו הפוסט-מודרניות נמצאת, ואני צריך להסביר את הקונדישן שלה במונחים מרקסיסטיים. ולזה אני מתייחס. אני לא חושב שאלן רוד עושה את אותו דבר, ואחרים, אני חושב שהם מתייחסים שוב לפוסט-מודרניות במונחים הרבה יותר מזלזלים ומגחיכים לפעמים, ואין בתוך המערכת ההסברית שלהם התייחסות רחבה ורצינית לעניין, אבל זה כבר ויכוח טקסטואלי, יכול להיות שתשכנע אותי שאלן רוד גם מסווגת בסיבוב הזה ולא במשבצת האחרת. יכול להיות. כן, דבר ראשון, אני חושב שזה נכון באמת לשים בצד את השאלה הנורמטיבית, בגלל שבהרבה מובנים אפשר גם להיות כל מבחינה פילוסופית ואונתולוגית, כל הדרך שם עם לקלאו ומוף, ועדיין להחזיק בעמדה נורמטיבית די פחות או יותר קשורה ושנמצאת באותה מסורת. אבל אני דווקא רציתי לשאול בדיוק לגבי החשיבות בתוך הסיווג הזה של שאלת הדטרמינציה המטריאלית. כי לפי דעתי זה בדיוק המקום שבו אולי המרקסיזם נפרדים מהפוסט-מרקסיסטים, וזה דווקא, כאילו זה לא שמת את זה במרכז העניינים, ותהיתי האם יש גם איזושהי הקבלה ביחס של, כאילו בתפיסת המטריאליזם של ארבעת הקטגוריות השונות, האם גם זה ציר שעליו המרחק הזה פועל? כי כן, אתה צודק שלא הדגשנו את זה מספיק, אבל זה נמצא בתוך הדיון, זאת אומרת, ואז איך זה מחולק שם? באותה חלוקה, זאת אומרת, ההיגיון הוא אותו היגיון, כי אם יש מקום לגזירה מטריאלית של הפוליטיקה, אז אנחנו נמצאים בעמדה המרקסית הקלאסית קודם כל. ואם אנחנו שוללים את העמדה הזאת, כמו הפוסט-מרקסיסטים, לקלאו ומוף, אז אנחנו שוללים את הדטרמינציה הכלכלית. ואם אנחנו אצל הרבי, אנחנו מקבלים את הדטרמינציה הכלכלית, אבל אנחנו מחויבים להסבר של היווצרות קבוצות זהות, ולא רק מעמדות. ואם אנחנו אצל ננסי פרייזר במשבצת הסינתטית, אז אנחנו סבורים שיש שני מסלולים מקבילים, אחד כלכלי ואחד תרבותי, שכל אחד מהם הוא איזשהו ציר נפרד, אבל משיק לשני, אבל לא נגזר אחד מהשני. זאת אומרת, המערכת התיאורטית פה היא, אז כאילו, מה שחסר זה התפיסה של בחשבון אחרון. וגם, מעניין שלא הזכרת את אלטוסר וממשיכה ובניבר, כי הרעיון של היקבות בחשבון אחרון היא לפי דעתי איזשהו מהלך מטה שמתעסק בכל, שנוגע בכל הספקטרום. כן, יכול להיות שחשבון אחרון הוא בריחה אחרונה, זאת אומרת, כן. אתה דוחה את הדיון על הדטרמינציה לעוד שלב ועוד שלב, אבל בסוף זה מגיע או לא מגיע. אני אתחיל בזה שאני אומר שבאופן אינטואיטיבי לגמרי,
אני מרגיש שהפוסט-מודרניזם זה סוג של התפתחות מאוד מתוחכמת של הקפיטליזם. אולי זה נובע מהחינוך שלי בספר של הרברט מקוזה, האדם החד-מימדי, שלימד אותנו חלק מהטכניקות של הקפיטליזם כדי לטמטם אותנו. אז אני חושב שהפוסט-מודרניזם הגדול זה טמטום ברמה גבוהה, אבל זה סתם הערה. מה שאני רוצה לשאול, האם איך אתה רואה את העניין... אם אין דוגמה למה שאמרת. זה א', איך אנחנו מסתכלים היום על תופעה כמו ברני סנדרס בארצות הברית, והמנהיג של הלייבור האנגלי ששכחתי את שמו. מבחינת מרקסיזם או אולי פוסט-מודרניזם, וגם האם יש לנו היום כלים או כבר עבודות שנעשו על האביב הערבי מצד אחד ועל מה שקרה עם המהפכה החברתית בישראל 2011 מצד שני, שזה פשוט מזעזע, או מנקודת מבט מרקסיסטית מודרנית. שאלה אחת היא כאילו בחוץ, שאלה שנייה יותר קרובה אלינו מבחינה מרקסיסטית. אתה קצת מסבך אותי עם שאלות שהן עוסקות בעולם, ואני עסקתי בתיאוריה. אבל אני רוצה לזרוק את הכדור דווקא למגרש שלך, כיוון שהצגת את עצמך כמי שעוסק באיזשהו ניסיון להגן על קבוצה פלסטינית או בדואית שחיה בכרמיאל ומנסים לנשל אותה. האם אתה יכול להסתפק בהסבר מעמדי למישול הזה? האם זה מבוסס על מאפיינים מעמדיים בלבד? או שחייבים לקשור שם שאלות של זהות לאומית, ואולי גם הקפיטליזם משחק ברקע, כיוון שלקרקע יש ערך כמובן כספי, וכן הלאה. אבל אם זה היה רק הערך הכספי, אז היום מגרשים קבוצה אחרת, לאו דווקא אותה. אז אם אנחנו צריכים להביא בחשבון את הגורמים הללו, איפה הם נמצאים בתיאוריה שלנו? אולי זה המשך הסיבוך של לדבר על העולם ולא על התיאוריה. העיקר הוא לשבתו. אני מנסה... לא במקצוע שלי. אני שמח שאתה אמרת את זה מעניין. כן. ובכל זאת. נעזוב רגע את שני הקיצוניות, את הפוסט-מרקסיזם ואת ה... יש? אפשר לנסות להתחיל, אני מבין שזה מהעבודה שעשיתם, אבל הייתי שמח לחשוב, על פרוגרמות פוליטיות שנגזרות משתי העמדות האמצעיות. אולי ספציפית בכנס הזה גם בקשר לפוליטיקת זהויות, אבל לא רק. איפה הקו ביניהם ואיפה הקו ביניהם לבין שתי הקיצוניות? מבחינת הפרוגרמה הפוליטית, אם יש לך מחשבת בכיוון הזה, אני... השאלה שלך היא לגמרי נכונה, וכמובן גם השאלה הקודמת על עניין קצת בבידוח הדעת, אבל כן, כמובן שהדיון שלנו הוא קשור לדיון פוליטי, הוא לא נפרד ממנו, הוא מוביל לאיזושהי תובנה פוליטית, ובקטע הזה מאוד חסר לי דני פיל, כי הוא מאמין באמונה הרבה יותר שלמה ממני, שניתן לעשות משהו, וצריך לעשות משהו. אבל לגופו של עניין זה אומר שאנחנו לא יכולים, לדעתי, אני עכשיו פה מביא את הערכתי שהיא כבר מעבר לדיון האקדמי, אנחנו לא יכולים להישאר בעולם שבו דיברו על מעמדות כהסבר למה שמתחולל בפוליטיקה בכלל, זאת אומרת, רק מעמדות, או בראש ובראשונה מעמדות, אנחנו לא יכולים להישאר שם, אנחנו לא יכולים גם להבין את העולם אם אנחנו מסלקים את המעמדות מהדיון, ולכן אין לנו ברירה, אלא לעבוד בתוך השילובים האלה שעליהם מדברות שתי הגישות האחרונות. כלומר, או מרקסיזם שהוא מבין את החשיבות של הפוסט-מודרניות כתופעה
ולא חושב שזה בלבול ביצים, תסלחו לי על הביטוי. או עם איזשהו פלורליזם תיאורטי שמסוגל להכיל גם גורמים מעמדיים וגם גורמים אחרים, לא כגורמים משניים. זאת אומרת, להבין ששחרור האישה לא יבוא עם הסוציאליזם, אלא הוא יבוא עם שחרור האישה, למשל, כן? אז אנחנו חיים, אנחנו לא יכולים, כבר עשרות שנים שאנחנו לא יכולים, אנחנו לא יכולים לזרוק את הדיון במעמדות או את הפוליטיקה המעמדית החוצה, אנחנו לא יכולים להיות רק שם, ולכן אני מרגיש כמעט הכרח להיות על קרקע הביניים הזאת, שהיא פחות ברורה ופחות חד משמעית, יותר מורכבת, ופחות נופה לגיוס מהבחינה הזאת, כי היא עושה כל מיני דברים במקביל, ובאופן חלקי, ומצטלב וכן הלאה. דיברת על שבתרבות המחאה יש קבוצות מגוונות ושונות, ובעצם איזשהו אולי זרז או משהו מניע לבדוק את הארבע העמדות שהצגת. ואותי מעניין לדעת, אולי בעצם השיח המעמדי או הפוליטיקה המעמדית, כמו שהגדרנו כאן, הוא איזושהי תרבות בעצם. זאת המחאה, ולאו דווקא קורה באחר. מתאים יכול להיות שמה שדומה בין קבוצות המחאה השונות, עם הזהויות המאוד מאוד שונות ומגוונות, זה איזושהי תרבות של איך עושים את הדבר הזה, שהיא מעמדית בעצם. אני לא אומרת, נכון? אני לא חושב שמה ש... בואי ניקח... של איך עושים מחאה, של מהם הפרקטיקות, של ארגון בעצם... זה נקרא גישה פרפורמטיבית של פוליטיקה, וזה בהחלט הגישה הפוסט-מודרנית במיטבה, שאומרת שהפוליטיקה זה משהו שעושים אותו בדרכים שונות, וזה מה שמבדיל בין פוליטיקות שונות, ולא נקודת מוצא המעמדית. זה מה שאת אומרת בעצם, רק את משום מה רוצה לקרוא לזה מעמדית. אם ניקח את הדוגמה של המחאה ב-2011 בישראל, אז היו פה קבוצות שונות עם אינטרסים שממוקמים במקומות שונים מבחינה מעמדית, שחברו לרגע ביחד סביב איזושהי מחאה וכמה סיסמאות וכן הלאה. הייתה דווקא הבחנה זהותית בתוך, והבחנה מעמדית, בתוך פוליטיקה אחת, כן? אנחנו צריכים להבין את המורכבות הזאת, זה כל מה שאני אומר, ולקבל אותה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לדחוס את כל מה שהיה, לא למעמדיות ולא לזהותיות בפני עצמה. כן. תודה רבה. אני רוצה להודות לאורי על ההרצאה המרתקת, ובדיוק.